הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור. שלום לכם. אני לא יודע אם אפשר לומר ערב טוב במצבים האלה, ואחרי האסון שחווינו אתמול, שחוו 4 משפחות, ויש עוד פצועים שמתמודדים על חייהם במצב קשה, אבל נשתמש בברכה, בשבלון, אהלן פרימו. אהלן רוני, עברנו שעה לא פשוטה, שעה האחרונה. לא, בשביל, אז תשמע, לנו זה חריג, אנחנו גוש דן בעיקר... נו, בגלל שזה חריג, שאנחנו מקבלים אחת לה, אנחנו לא חיפה. אבל נכון, אבל תחשוב על חיפה, הנה יוני שלנו שם בחזירייה. רגע, אבל מה עשית בדרך? אמרת לי שהיית באוטו, אתה רוצה להגיד שנשכבת על הכביש? לא, לא, נכנסתי, הייתי כבר ברמת שרון, נכנסתי לבניין. אז עכשיו יוני מזדה איתנו. אני רק, אם היא שומעת אותי, נכנסתי פשוט עם עוד נהגת, והחדר הראשון היה חדר השפעה בבניין, בניין חדש. אז נכנסתי, והיא נורא נבלה. אז אני מקווה שאת בסדר, כי באמת... אז זאת אומרת, הכותרת שלך... אני לא יודע מי נבלה מני או מעטיל. זהו, הכותרת שלך, נכנסתי עם גברת נכבדה לתוך חדר זבל, והיא כן. נבלה מאוד, לא. אתה לא יודע ממה היא. אז אני עכשיו אמרתי בזה, באמת ברדיו, שאני מקווה שהיא בסדר. תגיד לי דבר אחר. מכבי תל אביב באימון בקריית שלום, תפסה אותה מהזקה, אבל תגיד לי, מה זה עושה לכל הספורטאים הזרים שכאן, כדורסל, כדורגל, ואני מתייחס דווקא לכדורסל, כי זה אמריקאים, אתה יודע, ובאמת יש להם את העזרות שלהם, של הלוטר של האמריקאים, ואני לא יודע כמה יהיו כאן במחזור הבא, מה קורה עם אותם שחקנים, אתה יודע, כי זה כבר גוש דן, זה לא משהו שהם שומעים, אני מדבר על הכדורסל, לא משהו שהם שומעים, שקרה במקומות אחרים. זה נראה להם, אתה יודע, כמו המחק בין וירג'יניה לניו יורק. בשעה האחרונה, גם נתניה הייתה, שהייתה בתקופה מסוימת, בקושי הגיעה לשם משהו, עכשיו, ואז שואלים אותי מה יהיה עם הזרים של נתניה. זאת אומרת, כל הזרים הם אותו דבר, כל אחד מה שמרגיש. כן, אבל אני חושב שאירופים ואפריקאים... מה ההבדל בין אירופים, אפריקאים לאמריקאים? אני חושב שהם פחות פאניקרים, באמת, אתה יודע. אני לא חושב שזה קשור מאיפה אתה מגיע. תשמע, אם אתה באירופה, בא ממדינה שבחיים... באירופה היו קרבות, כן? לא, אבל אם אתה בא ממדינה שבחיים לא, אתה לא יודע מה זה הזעקה, ואתה מסתכל, אתה פותח טלוויזיה בישראל, אז כל הזמן מראים לנו את השמיים, את הירוטים. מפחיד כל מדינה, אדם. באיזה מדינה אתה יודע מה זה הזעקה חוץ מאוקרניה וקצת רוסיה? לא, לא, לא. יש, אבל אני מדבר מה על... אתה הולך על מלחמת העולם השנייה, רוני? מה יש? לא, לא, אני מדבר... באמת. אירופה לא היה הזעקה מאז מלחמת העולם. רגע, אם אתה לוקח ביוגוסלביה, אז לפני כמה, 34 שנים, חוו שם מלחמה של 5 שנים, ואם אני לוקח כמובן אוקראינה, רוסיה, כל הדברים האלה, בלרוס. בשביל זה קל להביא זרים מאוקראינה עכשיו. אני לא יודע מה קל, מה לא קל. קל, הם באים, עובדה, אפריקה, טרור באפריקה, אמריקאים זה... אבל אין מספיק טובים שם, כנראה שיבואו, כנראה בשבילנו. תגיד, יוני... גם אין מספיק טובים וגם הם יקרים למרות המלחמה. כן, תגיד לי, אצלכם יוני בחזירייה, דווקא חיזבאללה אומר שהם יהפכו אותה לקריית שמונה? כן, בסדר, אז אומרים, אתה יודע, בוא, היו... אתה בפלקל עכשיו? מה? אתה בפלקל באולפן שלך? אין לי מה לעשות, כן, באולפן עם גג פלקל. פלקל אני יכול לשבור עם אגרוף, אתה יודע. נכון, זה בנייה קלה, זה פחות מפלקל אפילו. בוא נגיד שאם נופל פה שבר של רסיס של טיל, אז... אז איפה אתה מתחבא? אז צריך להוריד למטה תוכנית הספורט עם קופמן ופרימו ותורידו איללי. תגיד לי, אבל איפה אתה מתחבא כאשר יש... לא, יש פה ממד למטה, בקומה התחתונה. אני בקומה השלישית. בקומה התחתונה יש ממד ו... כמה זמן יש לכם בחיפה למטרה? דקה. דקה? טוב, פה יש דקה וחצי, זה ים בזמן. ים בזמן. נבחרת ישראל היום, קוף. כן, נבחרת ישראל היום, וראיתי שאנחנו עולים בהרכב התקפי מכובד. אני אגיד לך מה הכותרת שלי למשחק הזה. יש 13 בלמים, איזה התקפי. 3 בלמים, אבל הוא צודק, שם שני שחקני הכנף שהם קיצונים, הם שחקנים טובים, גם הבדה וגם חזיזה. אבל אתה יודע מה הכותרת שלי? עוד לפני המשחק? נו. שרן בן שמעון יתחיל לאמן ויפסיק להרבב. זה א' כל. אבל אין... אבל למה צריך כותרת? זה קבוע, זה לא כותרת, אתה לא חושב. לא, זה היה קבוע באשדוד, שאתה מאמן את אשדוד, זה אשדוד? לא, הוא מאבד כל החיים, עזוב, זה לא ישנה, זה בדי-אן-אי שלו.
זה לא, אתה לא יכול לשנות בן אדם. אני מסכים איתך, אבל אני אומר ש... אבל שהיית שומע אותו אחרי משחקים של אשדוד, אז היית לוקח אותו צ'יפס. כשאתה מאמן את נבחרת ישראל, אתה מקשיב לו, זה קצת אחרת, יוני. זה נכון, אני מסכים איתך, הוא צריך ל... אבל זה לא יכול, אתה לא יכול להוציא ממנו את הערבוב, כי זה משהו שטבוע בו, הוא דיפלומט, הוא יודע להתנסח, הוא מאוד ורבלי, הוא יודע למכור את הסחורה שלו גם אם היא לא מריחה טוב, הוא יודע להפוך אותה לסחורה טובה, כלפי חוץ, בפועל אנחנו רואים מה קורה, 4-1, 3-1, מפסידים ונראים לא טוב, ולא, לא, זה לא מספק את הסחורה, אתה יודע, מראש אמרו שאיטליה וצרפת ובלגיה זה עבוד. צריך בוא גם את זה נגיד פרימו. בוא נגיד לך משהו. אבל אפשר להפסיד 2-1, ואפשר לעשות טקו לגנוב 1, ואפשר לעשות את הדברים האלו. עכשיו, לזכותו, או לעוד משפט, או לזכותו של בן שמעון, אפשר להגיד שכל המשחקים הם בחוץ, ואין לנו בית. לא, אבל אתה לא יודע לאן אני רוצה להוביל את זה. בגלל שאני מכיר את ברק בחר, וגם ברק בחר עם קבוצה גדולה שהיה מפסיד, היה מפרגן לקבוצה שהוא הפסיד לה. כאן, תשמע, זה לא הכדורגל שהיו רואים פה לפני 30-40 שנה, מה שהיו אומרים להם בתקשורת, הם היו אומרים אמן. פה יש אנשי תקשורת, פה יש אוהדי כדורגל, פה יש מאמנים, הם ראו את ה-90 דקות בדיוק כמו רן בן שמעון. ואם הנבחרת משחקת X, אתה לא יכול אחרי המשחק לבוא לרעיון ולהגיד Y. אין דבר כזה. אתה לא יכול להרבב אותנו. יכול, הנה עובדה. עובדה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. אין לנו ברירה, אתה יודע, בסוף הוא מאמן נבחרת ישראל, הפק הגדול, הדבר הכי מאכזב בעיניי, זה לא שרם בן שמעון קיבל, יכול להיות שהוא מגיע לו, אבל 4 שנים, את הדבר הזה... אל תדאג, חכה קצת, אנחנו עזוב את 4, בוא ניקח משימה. למה? אבל אין, הוא חתום ל4 שנים. נתנו לו עד המוקדמות יורו, זה 4 שנים, מה אתה רוצה, שיפטרו אותו? רבותיי. יפטרו, ישלמו לו, זה התאחדות. רבותיי, תנו, חכו קצת, יש לנו עוד הרבה ביזיונות לפנינו, די. זה לא ביזיון להפסיד לאיטליה וצרפת. לא, יש לנו מוקדמות גם להגיע אולם. מה אתה אומר, רופמן, חכו כי יפטרו אותו, גם זה לא יגיע ל4 שנים? לא, אני מאמין שהוא לא גומר יותר מ2, לנוכח השחקנים. אז הוא ייקח כסף לשנתיים נוספות וילך הביתה. אם צריך, כן. אני לא יודע מה ההסכם אומר, אני לא הייתי צד להסכם. הסכם ל4 שנים, הודעה רשמית של ההתאחדות. אבל יש... הסכם ל4 שנים. לא, רופמן אומר, אם יש נספח או תנאי על אחרי שנתיים. יש על זה שאם השנתיים הראשונות מבזות, כל מאמן הולך... אתה יודע או שאתה ממציא עכשיו? אני יודע. קופמן לא ממציא. אם הוא כבר אומר משהו, אז הוא לא... אני שואל, אני לא יודע. אני אומר לך, זה מה שגם פורסם במה שנקרא ברשומות לפני, כאשר החתימו אותו. יש כאילו איזה מדד אחרי שנתיים. יש הציעה, כן. יש הציעה. אוקיי. אבל שוב, זה לא קשור למאמן. גם אם עכשיו היית מביא לך את פפ ואת... פרגוסון וארטטה. פה יש לי ויכוח איתך, שאתה אומר שאין לנו שחקנים מוכשרים בנבחרת. הם מוכשרים מאוד, למקום, 40, 42 באירופה. כן, אבל אתה לא יודע עדיין לאן הם יכולים להוביל אותנו. אבדה וסולומון וחלילי ואוסקר גלוך, ודור תורג'מן ומדמון. אתה יודע לאן הילדים האלה יובילו אותנו? יכולים להוביל אותנו לכלום ושום דבר. אני לא חושב כמוך. בסדר, על הכיפק, אתה לא חושב כמוני 50 שנה, 50 שנה. לא נכון, אני לא אמרתי את זה 50 שנה, אני אומר שהדור הזה דור נהדר. מ-92 אנחנו השפעה של אירופה, אוקיי? רגע, שנייה, אבל קופמן, אתה בעצמך אומר כל בוקר, אין לך מושג בכדורגל, נכון? אתה אומר את המשפט הזה, אני... אבל אני יודע לקרוא את זה, יודע לקרוא חוריקה. אתה יודע לקרוא עתידות. אז לא, אין לך מושג. רק החמישה שמות האלו שפרימו דיבר עליהם, ואני אוסיף עוד 3, יכולים... נוסיף 30. לא, עוד 3, יש לדעתי 8 שחקנים. עד עכשיו שותפו כבר 34, יש שותפו, כאילו אחרי המשחק, 34 שחקנים. עד עכשיו זה לא... יש לנו פול. עד עכשיו זה לא נחשב. אבל שנגיע למוקדמות היורו, ימצא את ה-11 הכי טובים. ברור. רק שנייה גם, אמנואל שפר ניסה 200 שחקנים והיה לו הרכב באיטליה, במקסיקו. תן לי עוד פעם את הברור הזה, תן לי את הברור הזה עוד פעם. תקשיב, ברור. אבל אני אומר לך עוד פעם, תפסיקו להונות ולרמות. אנחנו יומיים אחרי יום כיפור ואתם משקרים כרגילכם. איפה אנחנו משקרים? יוני ואני אומרים לך את האמת. זו האמת? שיש לנו שחקנים מוכשרים? זה לא אמת? מה, אני מוציא? לא. למה אמרתי שהפועל רמת גן הולך לצחק בנבחרת? לעומת אירופה, אתה קוסובו מתעללת בכלל, מה אתה מבין? יש לך 8 שחקנים שטובים ברמות האירופיות, לא לספרד באנגליה, אבל יש לך לבלגיה ולאוסטריה וברמות הגבוהות ביותר, גנדלמן וגלוך וחלילה. ואבו פאני ואבו פאני, אתה יודע למה הם טובים? ושישחקו נגד רבים. כי הם משחקים עם גויים.
והגויים עושים אותם יותר טובים. גנדלמן, הגויים לא עשו אותו יותר טוב. פה זה הרמה של אידלך. היידה, רבותיי, בואו באמת נתקדם, כי הרי לא נגיע להסכמה. אבל אחרי הטרחה, אולי תתרקחו. אורחים ומפיקים, שר פלסר ושני רומנו, אחראי לשידור ברדיו 103, סתיו קורנס, ברדיו צפון, 104.5, אלי פרג'ון. אורחים בדיגיטל, גיא רביב, אליעזר בן יהודה וראוב מתתיהו ארגון. אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציות חמל, שידור ישיר בפיד ספורט. תכף אנחנו נעלה איש שיודע הכל לשיחה. מה זה יודע הכל? יודעת אותו מאיתנו. מה עוד היה לנו שרציתי לשאול אתכם? טוב, אני אתחה את זה. אורי אוזן, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. היי חברים, ערב טוב. הערב 21:45, 21:45, איטליה מארחת את ישראל באודינה. מה אתה צופה? שידור ישיר אגב בפיד ספורט, אנחנו מגיעים אחרי 1-4 לצרפת, כבר הפסדנו לאיטליה 2-1 במשחק שבאמת כולם סגרו עליו את הלל, שאנחנו בין 6 הנבחרות הטובות בעולם, והאיטלקים פחדו והלכו ליד ארד. איך אתה מסתלבט? במקום לקחת את זה רציני, אתה מסתלבט. זה לא רציני. אני מציע לתת קצת כבוד לשחקנים שעושים את המקסימום שהם יכולים. אם זה המקסימום שהם עושים, אנחנו בצרות. אבל בכל זאת הם יותר מוצלחים, רוב אלה שניסו והתחילו לשחק כדורגל, ויש רבים כאלה. אז אני מבקש שאתה תתת להם את הכבוד שמגיע להם. אבל איך, תקשיב, כבוד נותנים על סמך יכולת והישגים. באיטליה יש מיליון שחקנים פעילים, בישראל 40,000, אתה לא יכול להתחרות את הדבר כזה. אז איך אנחנו בכלל מדברים על קטע? כבוד נותנים. אני מציע לדבר ביותר כבוד. בדיוק, כבוד, רגע, קודם כל אני מקבל את ההמלצה של אורי. אנחנו פחות טובים, אנחנו פחות טובים. לא אנחנו פחות טובים, אנחנו לא באותו משחק. אבל קופמן, כבוד זה משהו אחר, זה לא קשור ליכולת, זה לא קשור לשום דבר. בן אדם, זה מה שהוא יודע, נגיד אם הוא חס וחלילה נכה, אתה יורד עליו כי הוא נכה, כי הוא לא יכול לרוץ. חס וחלילה. לא, אז מה, תן כבוד, בוא. הם נותנים את המקסימום של הכבוד. מה לעשות? הם נותנים את המקסימום, ואף אחד גם מהם לא אומר לך, ולא מתיימר להיות יותר טוב מהאיטלקים. אני רוצה לקחת את... אנחנו לא במצב רוח במדינה הזאת בשביל להשפיל עכשיו שחקני גדול רגל. אז אני רוצה... לא משפיל אותם, אני אומר להם, רבותיי, אתם לא מספיק טובים כדי להתמודד במוגמות. אז מה אתה רוצה שלא יוקחו למשחק, רון? נו די. רגע, אז בוא ניקח את זה ואני אשאל אותך, כי יוני ואני לפחות ברשימת שחקנים שאמרנו, תורג'מן, מדמון, חלילי, סולומון, אבדה, אבו פני, גנדלמן, אנחנו אומרים... זאת נבחרת פחות או יותר חדשה, אתה אומר שאיתה אפשר לצאת לדרך ולהגיע? לא, תראה, קודם כל, אם תשים לב, ציינתם אך ורק שחקנים של קישור והתקפה. נכון, אין לנו בלמים. וזו בעיה, גם אלה שהיו בנבחרות הצעירות, הם לא עשו את ההתקדמות שחשבנו, סתם לא מכן היה בשחתר, דברים פחות הסתדרו, עכשיו הוא מתחיל לחזור לעצמו במכבי תל אביב, ואין לנו עומק בעמדות האלה. במשחק האחרון מול צרפת, לצערנו, עמרי גלזר, שהוא בדרך כלל שוער טוב, שוער ברמה אירופאית טובה, באמת היה לו משחק רב, זה לא עזר לנבחרת בלשון המעטה. אז כן, יש לנו את הבעיות, יש לרן בן שמעון חיסורים מאוד מאוד בעייתיים, שני מגנים שמאליים, שני מגנים ימניים, שלושה בלמים הראשונים, הבולטים של הנבחרת, כולם לא נמצאים. אני חושב שגם נבחרות גדולות עם חיסורים כאלה, היה להם קשה, ובטח אנחנו שגם אם כולם מופיעים, אנחנו נחותים מכל הנבחרות בבית, ואת זה ידענו לפני הטורניר, אנחנו יודעים את זה גם עכשיו, כן, אבל בוא, אני רוצה לדבר איתך. תנסה לצמצם פערים כמו שהיא עשתה במשחק. אבל אורי, בוא לא נדבר על מה אנחנו יודעים. בוא תגיד לנו מה אפשר לעשות הערב כדי להשאיר לנו איזשהו שביב של תקווה, נגיד עד הדקה 80-90. שזה יהיה טיפה, איך קופן אמר? שזה יהיה מכובד. כן, תראה, מה זה מכובד? אני חושב שהמשחק קודם הוא ליטלי נפחית לך בסדר גמור. הלוואי והיום זה יהיה ככה. רק לצערי, היום שוב אנחנו הרבה יותר חסרים. האיטלקים גם יגיעו מוכנים, זה גם משחק אצלהם, אני מקווה גם שבחינת אווירה וכל מה שמסביב, הדברים יהיו, אתה יודע, יעברו בצורה סבירה, בלי תקריות מיוחדות, אבל מה שאנחנו יכולים לעשות זה מה שאירן עושה עד עכשיו בכל המשחקים, זה לנסות להתגונן בשליש מרכזי, מדי פעם להראות לחץ, לצאת קדימה, בסך הכל הנבחרת הפקיע בכל משחק. אז מה אתה אומר על אבדה וחזיזה? מה אתה אומר על אבדה וחזיזה? אני רק רוצה להזכיר לכם שבשלושת המשחקים שקיימנו עד עכשיו, מרוב שאנחנו מצוינים, היו לנו חמש בעיטות לכיוון השער. והפקענו שלושה שערים, שאני חושב שזה יפה מאוד.
שזה מראה על יעילות, אבל אנחנו שוב, אני שוב חוזר, אנחנו לא שייכים, אם אתה מפקיע שלוש פעמים מתוך המפקיע. אז בוא אני אתן לך יותר יעילות, אתה יודע, הצרפתים, במשחק האחרון היה להם 13 ניסיונות הבקעה. נו מה, אתה משווה את ישראל לצרפת? אז חבר'ה, אבל תקשיבו, אתה לא יכול להגיד לי, אתה לא יכול להגיד לי, אלה יעילים, אנחנו יעילים, זאת הבעיה שאנחנו יעילים. לא, אבל אני, רון, אף אחד לא טוען שאתה יותר טוב מצרפת. לא יותר טוב, אני לא יכול להתמודד. הצרפתים... קודם כל אתה מתמודד. לא, אני לא מתמודד. אני לא מתמודד. אני לא מתמודד. טיפה, תקשיב, שוב אני חוזר, לא טיפה מתמודד. כבוד, אתה מדבר אני לא, אין אצלי כבוד לדברים האלה. עולם, ולתוך העניין, אורי, נבחרת ישראל בכדורסל, אם היא תשחק עכשיו נבחרת ארצות הברית, אני מניח שהתוצאה לא תהיה משהו. אבל אני אומר אבל השחקנים יעשו כמיטב יכולתם, כזה המצב. אם זה מיטב יכולתם, צריך להפסיק לטוות חלומות. אף אחד לא טווה חלומות, אבל מלכתחילה אמרו שהקמפיין הזה... לא הקמפיין הזה, גם חמשת הקמפיינים הבאים. בסדר, אז חמשת הקמפיינים הבאים. הקמפיין הזה שעליו אנחנו מדברים עכשיו, הוא בראש חסר סיכוי. כל קמפיין הוא חסר סיכוי באירופה. לא נכון, בפעם הקודמת בליגת האומות. הקמפיין הקודם לא פספסנו עלייה, תגיד, על מה אתה מדבר? לא, הקמפיין הקודם, ליגת האומות, עלית דרג, קודם כל עובדתית זה המצב, אתה יכול להתדרג. עליתי דרג, נו, אז עליתי דרג, אני אחרי ירד מאחד לארבע. זה לא טוב, אני לא מבין. קופמן, מה אתה מציע? רגע, שנייה, אורי, אורי, שנייה, מעניין אותי, מה קופמן, מה אתה מציע? להתחיל לעבוד, לבנות פרויקט של בין 10, 12, 15, אני לא יודע בדיוק. וזה, ואתה אומר שבחמשת הקמפיינים הבאים זה יוביל אתה, למשהו. אתה במעמד, באמת. אתה במעמד של משתתף בלבד. אתה לא מתחרה. נכון, כל עוד המדינה, ונחזור על זה, לא תשקיע במתקנים, לא יהיה לנו פה, במקום 40 אלף משתתפים בחוגי כדורגל, באימוני כדורגל, יהיה לנו 200 אלף משתתפים, ויהיה להם מגרשים, גם לא יתאמנו על ריבי מגרשים, אנחנו לא נגיע לשום מקום, זה לא יעזור. נו, אוקיי, אני מקבל את זה. המספרים מדברים. עכשיו, כל עוד... אז למה אנחנו, הכל עוד אין לנו, למה אנחנו בכלל מתבטאים על זה? מה זאת אומרת? כי זה קודם כל מקצוע, והשחקנים עושים כמיטב יכולתם, ויש גם רגעים שהם נותנים לך הרבה, לפחות הם עושים את המקסימום ומביאים באמת תוצאות טובות, ויש רגעים שלא, וזה המצב. מתי הם הביאו תוצאות טובות? אנחנו כרגע בדרג A, מה זאת אומרת? בקמפיין קודם עלינו לדרג A. אנחנו שוב, אנחנו לא שם מבחינת תוצאות, זה לא אומר שצריך לסגור את הענף או כל ענף אחר. אני חושב שבסך הכל יש לנו גם דברים טובים. לא, אני לא חושב שבכדורגל יש לנו דברים טובים. ביחס להשקעה, בספורט הכי פופולרי בעולם, שבו כל מדינה, מבחינתה זה היהלום של הקטר, בטח שאתה משחק באירופה, שזה שם מרכז הכדורגל, הרבה יותר מורכב כדי להצליח, שהנבחרת תצליח, כשהמדינה לא משקיעה כלום בספורט, מה לעשות? אז אני מקבל את כל מה שאתה אומר, אם לא משקיעים, והמבנה שלנו... רגע. זה כמו עם טניס עכשיו, מה תעשו? אבל תקשיב, תקשיב, אורי, אורי, אני לא רוצה סיסמאות, אורי, באמת. מה אתה רוצה לעשות? זה לא סיסמאות. אז אני אומר לך, אני נותן לך נתונים. ויהיו יותר מתקנים, ויהיו יותר שיעורי... אם, אני נותן לך, אני נותן לך... אתה מתמודד שיש. אני נותן לך את הנתונים. אין מתקנים, אין שחקנים, אין כמות שחקנים, אלה שיש להם, אין להם את היכולת האנתרופומטרית להתמודד עם מה שיש לאירופה לתת. תפסיקו עם זה. אין לנו, שוב, אני חושב, הנבחרת ישראל לטורניר הזה בדרג A, שהיא מתמודדת מול צרפת, סגנית אלופת העולם, מול איטליה, אלופת אירופה הקודמת, ומול בלגיה, שהיא נבחרת עדיפה עלינו משמעותית, והייתה גם בחצי גמר מונדיאל 18, אתה נחות משמעותית, וכל מה שאתה מסיע... נגד רומניה אני לא נחות, נגד איסלנד אני לא נחות. לא דווקא מול איסלנד בקמפיין הקודם, לצורך העניין, אתה היית לפניהם בבית. קודם כל זה מול איסלנד אתה יכול גם להפסיד, לא קיבלתי מהם 4-1? אבל בקמפיין בליגת האומות, אתה עבר, היית מקום ראשון. אבל תקשיב, ליגת האומות, ליגת האומות היא ליגה שמשחקי ידידות. אתה לא יכול להתייחס רק לדברים הפחות טובים. אבל אין לנו דברים טובים. עלית לדרג A בליגת האומות, שזה דבר... זה לא מעניין הדרג. אנגליה, סגנית אלופת אירופה, אנגליה, הפסידה חצי גמר ביורו האחרון, היא הייתה סגנית לפני... כן, סגנית אלופת אירופה פעמיים ברצף, נכון? והיא דרג 2. תגיד לי, זה רציני? מה לעשות שהם ירדו דרג, אבל זה... אז הם יורדים דרג ואנחנו עולים, הבנתי. אבל מה לעשות, אבל לא טוב שנעשה, זה מה שקרה. אתה היית מקום ראשון בדרג B, הם היו מקום אחרון בדרג A. אני אומר לך, כל הנתונים האלה וכל ההנחות עבודה האלה, שאנחנו יכולים לעשות את זה, זה מרגיש לי כמו מבוא לעונה. אף אחד לא אמר שאתה יכול לעשות את זה. כולם אמרו... לא, אני לא מדבר עכשיו, אני מדבר איתך... אתה תפעם אחרון בבית... אנחנו לא נעלה גם למונדיאל, הנה אני אומר לך. וגם לחמשת היורו הבאים. לגבי היורו הבא, אני כן מאמין שאם אנחנו נצליח להוציא עוד 3-4 שחקנים ששחקו באירופה, זאת אומרת שיהיו לנו 8-9
שיהיו בשחקו באופן קבוע בקבוצות מחוץ לישראל, יש לנו סיכוי, תראה את השיפור של המוכן. יש לנו כרגע אחד שמשחק באירופה, משחק. בסדר, כרגע, שוב, אני עוד פעם אומר, יש לנו עוד 3 שנים, יש לנו שחקנים, אני חושב שזה דור דוחר. שניים יש לנו שמשחקים באירופה. יש לנו עוד כמה. אבו פאני וגנדלמן משחקים בהרכב הראשון. לא, וגם אומרי גלאזר משחק בקבוצה של ליגת האלופות. אבל גלאזר לא טוב, זה לא מעניין אותי שהוא באירופה. לא, אולי הוא טוב במשחק הספציפי הזה. הוא משחק בכוכב האדום באופן קבוע, וגם אני מאמין שהוא ישתדרג. יש לנו את אוסקר גלוך, שאני מאמין שעד הקמפיין הבא ישתדרג בליגה שהוא משחק בה. אתה חושב שהשחקנים האלה, הטובים האלה, שעכשיו מתמודדים נגד נבחרות שהרבה יותר טובות ממנה, האם אתה חושב שאפשר לקחת דווקא בגלל שאנחנו משחקים נגד נבחרות גדולות, לקחת משהו מזה, ובעתיד הם יראו יותר טוב? כמו מה? אני חושב שמבחינת רן, מה אפשר לקחת מהם? מהירות? אין מה לקחת יותר מדי. פיזיות? אתה לא יכול לקחת, זה מולד. לא, אני מתכוון, יוני, שאתה משחק מול נבחרת גדולה, אחרי זה שאתה משחק נגד נבחרת בינונית, אתה תבוא הרבה יותר מוכן. קודם כל, אתה משחק, ככל שאתה משחק בקצבים יותר גבוהים, זה עוזר לך בהמשך, שאתה משחק מול נבחרות ברמה פחות טובה. זה מבחינת רן בן שמעון, שהוא זה שמאמן הנבחרת, הוא ילמד פה הרבה, אני חושב שגם לו היו דברים טובים, וגם הוא עשה טעויות, חלקן בחינופים, חלקן בניהול המשחק, שגרמו לנבחרת, שבאופן טבעי שוב, הייתה אמורה להפסיד. יכול להיות שיכלנו לצמצם קצת נזקים במקומות מסוימים, ורן הוא בן אדם שיודע ללמוד להפיק לקחים, ואני מקווה שהמשחקים האלה, שוב, שמראש לא היה בהם סיכוי, כן יעזרו לו לקראת הקמפיינים שיש לנו באמת. בינתיים אני רואה רק שהוא יודע להרבה וטוב. כן, זה בזה. לא חושב, אני חושב שרן בן שמעון הוא מאמן טוב. אבל אנחנו אמרנו משהו אחר, שהוא יודע להרבב אותנו, זה מה שאנחנו אומרים. אני חושב שרן באמת עושה את המקסימום, כרגע הוא גם מקבל סגל, מראש אנחנו כל כך נחותים, אבל שום באמת קבוצה, זו גם נבחרת בעולם, לא יכולה להסתדר ששני המגנים הראשונים שלה מצד שמאל, ושני המגנים הראשונים שלה בצד ימין, ושלושת הבלמים הראשונים שלה, לא נמצאים בכלל, אתה יודע, לא זמינים למאמן, אז בוא, אתה יודע, עם כל הביקורת שבאמת, אני לא חושב שהיא מוצדקת, אבל עם כל הביקורת, צריכים גם להבין את זה, אתה בלי 7 שחקני הגנה, שמלכתחילה אין לנו הרבה שחקני הגנה. זה מצב שיכול לקרות לי בכל חלון, כמו שקורה לנבחרות אחרות. אוקיי, אז אם אתה, אבל אתה כדי להגיע... חד משמעית, זה יכול לקרות, זה לא... זה לא... עובדה זה קרה. נכון. לא, הכוונה שזה יכול לקרות גם בהמשך, אז מה נגיד? אז אני אומר, קודם כל טוב שזה קרה עכשיו, אני מקווה שזה לא יקרה בטורנירים שאנחנו יש לנו, כמו שאמרתי, לקראת היורו הבא, ששם אני מאמין שאנחנו שם נוכל להתמודד בצורה יותר טובה, אבל אם זה קורה עכשיו, אז רן בן שמעון עכשיו מרוויח את עידן נחמיה שמקבל דקות, הוא מנסה להרוויח שחקנים אחרים, הוא מנסה לשחק עם 3 בלמים ששני שחקני כנף בצדדים, הוא נבחרת כמו צרפת, זה מה יש כרגע. אני מאוד מקווה שבטורנירים שבאמת אנחנו יכולים להתמודד קצת, כן בהם אנחנו נבוא עם, לפחות בהגנה, ששם אנחנו ממש גלילים, לפחות הוא יקבל סגל מלא, ואז אולי, אתה יודע, אנחנו כבר בהגנה לכהן לוקים 20 שנה. אני מסכים. טוב, בוא נקווה שזה, בוא נקווה שבאמת... לדעתי 54 שנים אנחנו לוקים בהגנה. אבל אני חושב, פרימו, אני חושב שדבר אחד... אנחנו לוקים, קודם כל... אבל יש לנו שחקנה, אני חושב שאני מסכים שבהגנה אנחנו באמת, מבחינת איכות השחקנים בהתקפה, יש לנו איכות יותר טובה מההגנה. כן צריכים ללמוד לשפר את זה צריך לשים לב רק שכל העולם מתקדם ואנחנו התקדם בצעדים, לא בנסיגה, אנחנו בצעד אחד בקושי התקדמנו בחצי צעד. אבל כל עוד, שוב אני חוזר, אנחנו לא שווים יותר מ-60 דקות בקצב אירופי, אנחנו רואים מה קורה לשחקנים. זה נכון מה שאתה אומר, אבל עדיין לא היינו שווים 50 דקות, אז עלינו ל-60. אבל בגלל זה אתה צריך שיותר שחקנים ישחקו בחוץ, וכל עוד אתה חתים מהנבחרת לשחק בליגה הישראלית, לצערי, שוב, ליגה שאני מאוד אוהב, אבל לצערי זה לא ייתן לנו שום סיכוי. אורי, על הכיפה. על הכיפה. לבית וזה יקרה. אורי, נשתמע מחר. חבר'ה, אנחנו בתקופה כל כך קשה, בואו ננסה לפחות... זה לא ינקה את התקופה, לצערי. יעזור לנו להגיש טיפה טוב. כן. מה יהיה היום אם יהיה תיקו קופון? מה יהיה? מה יהיה אם יהיה תיקו היום? עשינו את זה ב-70, ואז איטליה הגיעה למקום שלי בעולם. אבל מה יהיה היום? זה יביא לנו קצת נחת למדינה? אולי כן, אולי לא. בוא נגיד, יש לנו, בוא נאמר, דברים קצת יותר חשובים לדאוג להם. אורי, תודה. אנחנו עכשיו עם אופיר סער, וואלה, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. 3-1 להפועל תל אביב ולהפועל רמת גן, יכול להיות יותר גרוע, צפיתי במשחק. פרימו כרגיל. צפית מהיציאה או מהבית? לא, הוא לא בא. הייתי פה, איך אני יכול לצפות מהיציאה?
לא יודע. אם היית רוצה, היית מגיע דקה 15, לא היה קורה שום דבר. נכון. האמת היא גם שהם הובילו במחצית, רון היה כל כך פסימי, שאתה יודע, זה השפיע, האנרגיות שלו השפיעו על הקבוצה. זה היה, האמת היא, אני אמרתי לו לפני המשחק שהם יביאו לפחות נקודה. צריך להגיד על המשחק הזה, הפועל תל אביב חוזרת לאט לאט לממדים הטבעיים שלה בליגה השנייה, והפועל רמת גן באותה מידה חוזרת לממדים שלה בליגה השנייה, הפועל רמת גן תיאבק על ההישארות שלה. מה פתאום? והפועל תל אביב... על ההישארות? כן. הפועל רמת גן תהיה בפלייאוף עליון בוודאות. בסדר, אתה אמרת, ואני אומר שתאבק על ההישארות שלה. יש סכנה שאנחנו נהיה בפלייאוף עליון. אוקיי, יכול להיות שאני טועה, אני לא אומר כלום. לא רוצה יותר מזה. אני לא מתווכח, אני אומר את הערכה שלי. הפועל רמת גן, והפועל תל אביב תעלה בהפרש של 10-15 נקודות, תעלה לליגה הראשונה. אני חושב שעל זה אין מחלוקת. קודם כל, הפועל תל אביב, בחצי השני, ואני חושב החצי שעה הכי טובה של העונה, ראינו גם את מסי דגו, בסוף פעם ראשונה העונה, הוא מתראיין עם ביטחון בקבוצה שלו. הוא אחרי אום אל-פחם, באמת, הייתה פאניקה, הוא רתח על השחקנים שלו במהלך השבוע, זה משהו שהוא לא יכול היה לקבל, אום אל-פחם שהגיע למשחק בלי שער, בלי נקודה, והיה משחק שכמעט הפועל תל אביב הפסידה אותו, ובמחצית היה לחץ עצום אחרי שהפועל רמת גן הוביל 1-0, אז באמת, הם ניצחו, הם יצאו מהמצב הזה, עדיין הפועל תל אביב, שוב, זה נראה שבאמת אם את מתחילה להתיישר הדרך שלה, למרות שגם את המהפך הזה, קודם כל צריך לזכור, שחקן אחד מחזיק את הפועל תל אביב מעל המים, זה טוריאל. הכל עובר דרכו. כל הגולים מצד ימין. אותי מעניין את התופעה הזאת שנקראת כפר שלם, כמה זה יחזיק. רגע, אנחנו מדברים על הפועל תל אביב. לא, אבל לא, אני מסתכל על הטבלה ואני משתגע מזה. עזוב רגע את כפר שלם, אני ראיתי אתמול מה טוריאל עשה, באמת שחקן בליגה הלאומית הוא כוכב. אי אפשר לשמור אותו בלאומית. לא, אני ראיתי מה שהוא עשה על המגן השמאלי. הוא יכול לשחק בליגת העל בקלות. מה שהוא עשה על המגן השמאלי של רמת גן שם, וזה, זה באמת, זה קשה להתאושש מזה. מה, אתה יודע, היו דברים מעולם. שהבחור שלנו לא שוקל הסבה מקצועית. לא, אגב, אני לא חושב שהוא סתם שחקן ליגת העל, אני חושב שהוא שחקן לקבוצות הגדולות בליגת העל. נכון, נכון, נכון. ובאמת, יש לנו פה כישרון ישראלי. איפה היו כל הקבוצות עד עכשיו? איפה היו כולם עד עכשיו? למה לא לקחו אותו מזמן? אתה מבין? אני אגיד לך יותר מזה, כמו שבזמנו רונן חרז יוזמן למשחק מהליגה השנייה, אפשר גם להזמין אותו. הוא חתיכת שחקן, באמת, הוא בכושר אדיר, פיזי, טכנית, הוא מעורב בגול עם כל משחק. באמת, הוא אחד השחקנים הכי טובים בישראל היום, ו... וממש כיף לראות אותו, ממש. תשמע, אני רק מתפלא איפה כל הסקאוטים שבאמת של הקבוצות הגדולות, שלא ראו את השחקן הזה ולא חטפו אותו. על זה אני מתפלא, כי מי שעוקב אחרי השחקן הזה, זה לא המצאה, זה לא קרה בשני משחקים אחרונים, זה משהו שמחייב הסבר. אגב, זה מדהים ששנה שעברה חצי עונה באשדוד, לא קיבל דקות, זה עבר להפועל תל אביב, הפועל תל אביב משכה אותו, אשדוד לא הייתה לה בעיה לשחרר אותו. זה באמת משהו שקשה להבין את זה, קשה להבין איך שחקן כזה. רגע, אבל בוא נעשה סדר, אופיר, אתה לא פרייר, אתה זה, הבן אדם קיבל הזדמנויות בליגת העל, ומה שראינו אותו בליגת העל באשדוד ופה ושם, הוא לא קיבל, תסתכל, הוא כמעט ולא, אשדוד לא בנו עליו, הוא משלב ראשון לא מצא את עצמו. שוב, תסתכל, זה המערבב, לא בנה עליו, המערבב כבר בקיץ, כבר בקיץ חן צול נצא להביא אותו, זה הפעולה שמסתכלים על ה תקופה של חן צול והפועל תל אביב, את זה אי אפשר לקחת לו. הוא נלחם כן, על... כן, אבל תגידו, הטוריאל. יש לי שאלה, באמת, אני לא מכיר את השחקן הזה שאני יכול לקבוע, לא, אנחנו לא קצת מתלהבים איתו אחרי משחק שניים, שלושה? יוני, אני ראיתי אותו גם פרימו, בעונה שם, הוא הליגה היה הזאת. מצוין, גם בחצי השני של העונה שם, שהפועל ירדה, הוא היחיד בהפועל תל אביב שתתקד. כן, אבל תפקד זה משהו אחד, וטלנט זה משהו אחר, אני לא יודע, אני... אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך, אני אסכם לך את זה ככה, כי אני באמת עוקב, יוני, אחרי שחקנים, מי יכול לשחק מהליגה הלאומית לליגת העל, כי זה שינוי קיצוני, ההגנות של ליגת העל יותר טובות מההגנות של הליגה הלאומית, אבל במקרה של טוריאל, למה אני חושב שהוא יכול לשחק, ולמרות שההגנות של ליגת העל הרבה יותר טובות, משום שהוא מוכשר בטירוף, זאת אומרת, הדברים שהוא עושה למגינים השמאליים בליגה הלאומית, הוא יכול גם לעשות למגינים השמאליים בליגת העל, בוא, הוא לא הולך לקבל את מיקו בלו או מוציא לאון שם, הוא מקבל מגינים שמאליים בינונים במקרה הטוב, אתה יודע מה, פרט לרביב או דוד זאדה ועוד אחד, הוא יכול לעשות את זה, הוא שחקן מוכשר מאוד, לא כל השחקנים הטובים בליגה הלאומית יכולים להסתדר בליגת העל, אני על טוריאל, אני שם את הידיים שלי, הוא שחקן ליגת העל,
טוב. רימו, הוא מהיר, חזק, טכני, יש לו את כל החבילה לקבוצות הגדולות בליגת העל. זה לא, אתה יודע מה, אם היית שואלתי בקיץ, אתה מחפש כנס, בלי להתייחס לצדדים. טוריאל או אישם ליוס, אני לוקח את טוריאל. אני אמרתי לקופמן לפני שנכנסנו לשידור, הוא התווכח איתי, אני אומר לו, הוא טוב יותר מדוידה, קופמן אומר דוידה יותר טוב, אני מחזיק מטוריאל יותר. באמת? דוידה שחקן מאוד מאוד מסורבל. אם היה לו את הראש של... לא היית עד עכשיו, למה לא סימנת לנו אותו? את מי? את טוריאל. לא עכשיו, מה נזכרתם כולם? לא נזכרתי, הוא... קודם כל, כמו שאופיר אמר, גם בליגת העל, הם ירדו... לא שמעתי עליו מילה בשנה שעברה. דיברנו עליו, הוא היחיד שהחזיק אותם בהתקפה, כמה שהוא היה... הוא הגיע רק בינואר, צריך לסור, הוא הגיע רק בינואר, קבוצה מאוד חלשה, והוא באמת החזיק אותה מעל המים, וכל מה שעוד איכשהו היא הייתה במשחקים, זה היה סתם טוריאל. אני הייתי נותן לו לקרוא עוד זוג נעליים בהפועל תל אביב. לא, הוא לא עלה מהנוער. אבל יוני, הוא לא צעיר. נכון, בגלל זה אני אומר, חכו רגע, אתה יודע, נותן תקופה עכשיו טובה. לא, אני מדבר ברמה של הקבוצות הגדולות. אני לא יודע אם הוא מתאים למכבי תל אביב. לא מציע לו ללכת לקבוצות האלה. יותר קל להתבטא מאשר. לא, אבל אני לא מציע לו ללכת, הוא לא ישחק הרבה במכבי תל אביב ומכבי חיפה. אתם מדברים הרבה כמו אנשים שנפלו לסם, זה לא טוב. לא טוב. מישהו אמר מישהו אותו, ויודע לא. על מה הוא מדבר. נכון, לא טוב, לא טוב אופוריה, לא טוב, לאט לאט. נכון, אני מסכים איתך בקטע של טוריאל, מסכים איתך לגמרי, טיפה אני מרגיש פה, הילד מוכשר, הכותרות, רמות פוטנציאל, אבל לאט ובכל לאט. המקומות, ואתה יודע, בסוף הוא לא, איך אמרתם? הוא לא ילד, הוא לא צעיר. אז איפה? נכון, יוני, אתה יודע, גם אנחנו לא ילדים עברנו, ואנחנו מאוד מנוסים בלא לקפוץ יותר מדי, אבל פרימו אמר משהו נכון. על טוריאל אתה רואה את זה שהוא שייך לרמות הגבוהות מכל הבחינות ושהוא יקבל את ההזדמנות ונראה שזה יצליח אבל שוב, ייקח זמן לראות את זה השנה הוא בהפועל תל אביב כל עוד הוא לא עובר לליגת העל בינואר אין לו גם הרבה זמן הסעיף שחרור שלו זה 1.5 מיליון יורו רק לחול אז יכול להיות שזה מה שיקרה בקיץ זה מה שהוא ירצה לעשות מה? אתה מאמין שישלמו באירופה נכון שאנחנו תופסים אותם אוילם גוילם, חסרי הכנה למוח וגם קבוקים. אתה מאמין שקבוצה באירופה תזרוק 1.5 מיליון יורו, שהם לא רוצים לזרוק 400, על כדורגלן? זה תלוי מה הוא יעשה, אם הוא יקבל זימוני, זימון לנבחרת פתאום, זה תלוי מה יהיה? זימון לנבחרת, תגידו, למה? אתה אומר שהוא לא יוזמן לנבחרת? אנחנו בליגה שנייה, הוא לא רונן חרזי. למה, מה? למה מה? כי רונן חרזי היה תותח. לא, רונן חרזי מהחלוצים הגדולים שהיה לנו. רגע, אבל שר... הוא בא מהליגה השנייה. אופיר, אני רגע, אתה... לפני רגע אמרת שיש לך ניסיון. חכה רגע, עוד 5 שנים. לא, אני גם... אני לא, אני מכיר הרבה שחקנים שהרמתי אותם לשמיים ויצאתי פרש. כי הם לא שחקנים בסוף. יוני, עד שתזכור לי את זה שיצאתי פרש, תעבור עוד שנה, לא? בוא רגע, אנחנו אין לנו עוד הרבה זמן, אופיר, בוא נעבור לביתה ירושלים, אז דבר אחד הכי חשוב, קופמן שאל אותי לגבי כל הזרים במדינה, אבל אנחנו נשאל אותך, מה עם מרסלן, מה עם טאוואמסים, הם פוחדים, הם רוצים להישאר, מה הסיפור עם התותחים של ביתה? קודם כל צריך לזכור, בירושלים אין אזעקות, כמעט ואין אזעקות. זה ככה שהם לא שואלים. יש פיגועים, הם הסכימו, באמת, הם הסכימו... בחיזבאללה, בתימנים, פרסים. לא, אבל הזרים של ביתר בסך הכל בסדר. טאוואמסי כבר היה בישראל לפני כן, הוא הבין את המצב. לא, שהוא היה בנתניה, לא הייתה מלחמה. מה, מה היה ב... לא, לא, אבל הוא הבין את המצב שהוא בא לכאן, הוא ידע מה קורה בישראל. שהוא בא, אמרו לו, הכל בסדר. מיגל סילבה כבר היה כאן, סורו היה כאן, מאירון ג'ורג' היה כאן. לא נשאר. לא, לא, בוא, הזרים שנמצאים פה, אלא אם כן תהיה הנחיה מוופה לשחרר אותם, הם לא יעזבו, הם לא יעזבו. אני לא רואה זרים שכבר נמצאים, האלה שפחדו והלכו כמו קורנו, כמו מהמשפחה, ושחקנים כאלה הלכו, האלה שנמצאים פה, אני לא רואה אותם עוזבים באמצע העונה, אלא אם כן זה הולך להיות פה גוג ומגוג במדינת ישראל. תראה, אם ימשיך כמו היום, שחצי מדינה עזקות, יכול להיות שבינואר פתאום יהיו כאלה שירצו לעזור, אבל לא כרגע. לא, כרגע... אתה יודע למה שאלתי אותך גם על השחקנים של ביתר? אם אני לוקח את כל הקבוצות, כולל מכבי תל אביב ומכבי חיפה, שהן הגדולות ביותר, אני חושב שיכולת טובה של הזרים של ביתר, שאני מחזיק מכולם שם, יכולה להוביל אותה לעונה חלומית. כי אי אפשר לזלזל את טאוואמסי, סורו, כל החבר'ה האלה, הבלם מרסלן, זה באמת זרים שמשדרגים פה קבוצת כדורגל. אני
נכון, ואגב, ביתר ירושלים יש לה משחק בשבת נגד סכנין, ויום שלישי מכבי חיפה, ושני המקרים עדיין לא סגור סופית באיזה מגרש זה יהיה. רגע, נכון, רגע, רגע, בוא נעשה סדר, בוא נעשה סדר. לא, רגע, רגע, שנייה, מכבי חיפה, אם המצב הוא נוכחי, זה בבית, בלי קהל, בסמי עופר, זה משחק לא, בית של מכבי חיפה. חיפה. אמרו לי היום ממכבי חיפה שהכיוון הוא טדי. להחליף ביתיות, אבל אוקיי. ביתר ירושלים פחות יודעים על דבר כזה, ומצד שני, סכנין... אבל אם זה בחיפה, זה ללא קהל בסמי עופר. כן, לא, יכול להיות שיחליפו ביתיות. אם זה בחיפה... רבותיי, חכו, פה כל יום... לא, אבל בעניין הזה אני רוצה... קופמן, בעניין הזה אני רוצה להגיד לך. אקו, עיר שבימים האחרונים... מטווחת. זה אנחנו מסכימים עד כאן? שני משחקים היו... מה זה מטווחת? רק שנייה. כל רבע שעה זקה. שנייה, תן לי להשלים. עכשיו, היו שני משחקים בתקופה כזאת, שכל רבע שעה, כמו שיוני אומר, הזקה. היה סכנין נתניה, והיה אתמול כפר שלם נגד אקו. כפר שלם נגד אקו, שעה לפני המשחק הייתה הזקה, הם נכנסו לחדר. אני אומר, למה המינלת לא אומרת עכשיו, אוקיי, נניח עד עכשיו לא לקחנו את זה בחשבון, סכנין נגד ביתר ירושלים, למה לעשות המשחק באקו? למה, תקשיב, גם ככה קבוצות מתפזרות בכל האצטדיונים, האם ביתר ירושלים, אופיר, תעשה מהלך לא לשחק באקו? אני לא יודע על מהלך כזה של ביתר ירושלים לא לשחק באקו, מה שכן אני אגיד לך, פרימו, שכבר אנחנו מגיעים למרכז, שכבר אין קהל, הגיע הזמן שבאמת יחליטו שכל המשחקים יהיו ללא קהל, זה כבר עובר את הגבול, זה כבר נשאר לנו ירושלים וטרנר. ואשדוד. ואשדוד. שלוש ערים. וזה גם עוד מעט יכול להיות בסימן שאלה. אז אני אומר שאם כבר הגענו לשני מקומות שיכולים לשחק כדורגל, לשניים, שלוש, שלוש מקומות, עדיף. עדיף שזה יהיה בלי קהל, עד להודעה חדשה, זה יותר ספורטיבי. ואחרי זה נתקדם, נחכה שקצת שירגע כל המצב הזה בתקווה. לא, אני אומר אבל דבר אחר שצריך לעשות. ולזה אני לא מבין למה לא עושים את זה, once, בלי קהל, אין מגרש עם קהל, fair play עד הסוף, כל הליגה ללא קהל, ברגע שאפשר קהל, כל הליגה עם קהל, לעשות, לביתר מותר להארח, ולאו מותר להארח, ולזה מותר להביא 10,000, ולזה מותר להביא 3,000, לא תקין, יוני, לא נכון. יוני, בעניין... הדשא בטדי לא במצב אידיאלים, בשבת מכבי תל אביב, מכבי חיפה, יום ראשון הפועל ירושלים תשחק, ויום שלישי, בסדר, זה מה שעברו, זה מה שעברו נתניה ופתח תקווה בשנים האחרונות. נכון, נכון. אני רק אומר בהמשך לדברים של יוני, יש לנו פה על כף המוזניים משהו מאוד מאוד מעניין. אומר יוני, ולא מעט אומרים, בגלל שבאר שבע וביתר יכולות להארח עם קהל, אין פייר פליי, כי אם מכבי תל אביב ומכבי חיפה לא מארחות עם קהל, או שצריכות לעזוב את בלומפילד וסמי עופר, זה לא פייר פליי. אבל אני אומר, יוני, נסה להיכנס לראש שלי, בגלל המצב של המלחמה, בוא ניתן למגרשים מסוימים שכן יש. אבל זה לא רק... להערך את כל המשחקים? זה גם לא פייר פליי כלכלי, כי אף אחד לא... רגע, שנייה, אבל זה... תקבל את הכסף הזה. רבותיי, רגע, שנייה, קוף, משפט, רגע. זה שנייה ונגמר. מה אתה מציע, פרימו, שהמגרשים שאפשר להערך, שכל קבוצות הליגה, כל קבוצות הליגה ישחקו בהם? בדיוק. כי אני אגיד לך למה, כי בלי קהל, במיוחד מכבי חיפה, שזה המעוז שלה, ואם מכבי חיפה הגדולה לא יכולה להריח בסמי עופר עם 30,000 איש, כל המגרשים שאפשר לשחק גם עם כדורגל, שישחקו עם קהל. תודה. אופיר, המון תודה. מתחיל עכשיו המשחק של גלבוע גליל. בוא נראה, זה מתחיל עכשיו במחזור השני בליגה. מול דרבי של הגלילים, אפשר לומר, נגד גליל עליון. אנחנו נעקוב אחרי המשחק הזה ונאמר מה קורה ואיך קורה. אנחנו עכשיו עם אסף כהן, ספורט אחת, אהלן. היי, ערב טוב, שלום. שמע, אתמול שמעתי אתכם, אתם עושים סוג של ערוץ קיבוץ, אתם באולפן, ואתם כאלה עם חוש הומור, כמעט על כל דבר שקורה, אתה ומוטי איווניר, עם חוש הומור, אהבתי מאוד, אסף. תודה, פרימו. כן, אתה יודע, מנסים, זה באמת הבריחה האולטימטיבית. הכדורגל נותן לנו איזה, באמת משהו אחר לחשוב עליו בתקופה הבלתי אפשרית הזאת. אז בוא נדבר על שני המשחקים, אחי. רגע. בוא נדבר קודם כל על המשחק שלך בתור הולנדי. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד לו. אתם משחקים בגרמניה, 21-45. מה אתה אומר? תראו, זה תמיד, גרמניה, הולנד, גרמניה, זה כמו שיש ליברפול יונייטד, דרבי, זה דרבי, דרבי. קלאסיקו כזה,
עם כל היריבות. קלאסיקו, אני אמרתי לקוף, התחלתי בווינר, התחלתי איתו עם 74, קרויף נגד בקנבאואר. בדיוק. זה ירוץ עוד לנינים שלנו. ואיפה זה היה? זה היה במינכן הישן. יפה, וב-88 גם במינכן, זה אמנם הגמר, זה לא היה נגד גרמניה, כי החצי גמר זה היה בהמבורג, אבל מינכן, העיר הזאת יש לה כמובן משמעות גם ביריבות הזאת של הולנד וגרמניה, אז כמובן זה היה בעיתון האולימפי, ועכשיו זה באליאנס ארנה, זה 10 דקות נסיעה, אבל עדיין זה במינכן, ומשחק מספר 48 בין שתי הנבחרות האלה, וככה אמרנו 74 ואמרנו 88, אבל יש את היריבות כמובן מ-90 ו-92, אתם זוכרים את התמונה של קומן, מנגב את הישבן עם החולצה של אולפטון, זה כמובן אחרי 88, וכל העניינים האלה שבין שתי הנבחרות האלה, שחוזרים אחורה כמובן בתקופת המלחמה, אז בין השתיים הללו תמיד יש יריבות גדולה. עזוב אבל עכשיו את המסורת ואת הפולקלור סביב שתי הנבחרות האלה, מי יותר טובה? הרי ברור שגרמניה בשתי דרגות מעל הולנד, אני טועה? לא, שתי דרגות, לא שתי דרגות. לא, גרמניה לדעתי בנסיגה. אבל בלי ודאי, כי הם פחות טובים. נכון, אבל גם גרמניה מגיעה, המשחקים האלה, אתם יודעים, גם המשחקים שהם קצת פצועים, אז הם לא נמצאים כמו מוסיאלה, כמו קאי אברט, שזה שניים מאוד משמעותיים בגרמניה. והיום, וזה סיפור יפה, בגרמניה, אתם יודעים, הרי נויר פרש מהנבחרת אחרי הטורניר האחרון, וטרשטגן נפצע, אז היום בשער עולה אוליבר באומן, זה שוער בן 34, שעושה היום הופעת בכורה בנבחרת, שזה משהו שאתם לא רואים יותר מדי פעמים, בגיל 34 עושה בכורה בנבחרת. איזה שוער? הוא של איזה קבוצה? שוער של אופנהיים, שהרבה שנים שוער שלישי, אבל אתם יודעים, עם שני שוערים כאלה אתה לא משחק אף פעם, אז ואני חושב שבכלל, כשאנחנו רואים אופנהיים, אני חושב שבכלל בנבחרת גרמניה, הנוכחית, זאת של נגלס זמן, אנחנו רואים הרבה מאוד שחקנים שהם לא בהכרח מביירן ומדורטמונד. הרבה מאוד שחקנים שמזומנים, שמוזמנים אם זה משטוטגרט או ממינשן גלדבך או מאופנהיים או מקבוצות מהדרג השני. יש שם איזו מחשבה של נגלסמן שאומר, אני לא רוצה שחקנים שישבים על הספסל מהקבוצות הגדולות ויעשו לי פרצופים. מי שאני רוצה שחקנים בלי אגו, משנה קצת את אולי את השחקנים הנבחרת, את הסגל. הרבה שחקנים צעירים וחדשים, זה גם הזמן למאמנים האלה לתת לשחקנים אחרים קצת את ההזדמנות. אז אני מסכים שגרמניה נמצאת אולי במקום מתקדם יותר מהולנד כרגע, אבל זה לא שתי רמות, וזה בכלל לא כזה בטוח ובכלל לא בנקר. אני כן מסתכל על המפגשים האחרונים, כן. והיו בשנים האחרונות שבעה מפגשים בין הנבחרות, תמיד בליגת האומות או במוקדמות יורו, ובכל המשחקים היה גולים, והמאזן הוא מאוד צמוד, שני ניצחונות להולנד, שני ניצחונות לגרמניה, 3 פעמים תיקו. טוב, יש עוד משחקים חוץ מזה, חוץ מהמשחק. בוא נלך עכשיו, הנה כבר... עזוב, יש הולנד גרמניה, אין שום דבר אחר. כן, אבל יש, אתה יודע, בלגיה, צרפת, אחלה משחק. כן, גם כן 21. זה אחלה משחק, אתה שומע את שתי הנבחרות האלה, ואתה תמיד אומר אחלה משחק ואחלה נבחרות ואחלה שחקנים, ואתה מסתכל על כל המפגשים האחרונים, כולל ביורו האחרון, ותמיד איכשהו שתי הקדות האלה מצליחות כל כך לבטל אחת את השנייה, שזה אף פעם לא מתעלה לאיזה משחק יוצא דופן. גם ביורו האחרון ראינו את ורטונגן שם עם גול עצמי שהכריע את המשחק ביניהן. אז כן, זה שתי נבחרות עם שמות גדולים, אבל אתה יודע, רגע, בבלגיה הכוכבים לא משחקים דה בריינה ולוקאקו? לא לוקאקו, הם לא. אמרתי לך, לא משחקים. כן, לא הגיעו. אז זה הופך אותה לנבחרת בינונית באירופה, אסף. אני חושב שזה כבר נהיה משחקים ברמה כזו שהמאמן כבר נאבק על לשמור על הכיסא שלו שיפסיק להתנדנד. תדסקו, אבל מהו השם? מהו השם שלקחו לו שני תותחים כאלה מהסגל? אבל ואיתו, ואיתם, ראינו ביורו איך הם שיחקו, כדורגל מאוד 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 מאכזב של בלגיה. הגיע הזמן שם אולי באמת לאיזשהו, לתת לשחקנים חדשים את ההזדמנות, והוא נותן, אם זה טרוסר שמוביל את הנבחרת ואופנדה, אבל זה בעיקר אצל הבלגים, אנחנו רואים איזושהי תנועה בשנים האחרונות של ציפייה גם לראות כדורגל טוב מצד האוהדים שלהם, וביורו האחרון, האוהדים הבלגים היו מאוד מאוד ברורים, הם שרקו שם שרקות בוז לשחקנים, דה בריינה גם ממש רב איתם, אסר על השחקנים ללכת להודות להם, אז יש שם איזו אווירה לא טובה בין הקהל. אם הנבחרת הזאת לא עשתה תואר עם דה בריינה ועדן עזר, שזה היה דור זהב, לא נראה לי שבלגיה תעשה בשנים הקרובות. לא, אבל אני, אתה יודע, תעצור שנייה. הותר לפרסום שמו של חלל צהל, אשר הודעה נמסרה למשפחתו, כמובן זה על ידי דובר צהל, סמל קורן ביטן, בן 19,
מראש העין, לוחם בגדוד 450, זה קורס מקים של חטיבת ביסלח, שירת כלוחם בגדוד דוחיפת, חטיבת כפיר, נפל בקרב בדרום רצועת עזה, זה הילד בן ה-19 החמישי, שאנחנו מאבדים בפחות מ-24 שעות. אין מילים מנחם את המשפחה, אבל צריך באמת... עכשיו אנחנו צריכים, אחרי ההודעה שלך, אנחנו צריכים להמשיך לדבר כדורגל, זה נראה לך רציני? זה מצבנו, פרימו. זה מצבנו, אנחנו עדיין במלחמה, למרות שאנחנו יושבים כאן ברמת שרון, והכל מפונפן. אגב, אסף, אני רוצה להגיד לך שאמרת קודם על האצטדיון האולימפי הישן, שהוא 10 דקות מהאצטדיון החדש. אליאנס, כן. כן, ושהייתי בגמר ליגת האלופות, והיינו במשחק באצטדיון האולימפי הישן, אז אתה יודע לאן הלכתי משם 10 דקות ברגל? זה קופמן צריך לדעת. לרחוב קולוני של הרצח של מינכן. זה 10 דקות ירידה בשביל. בפעד האולימפי, כן. 10 דקות ירידה בשביל לנורא והיום, כן. איזה עוד משחקים נתנו פה? יש לנו גם בשבע שני משחקים. אזרבייג'אן, סלובקיה וסלובקיה וגיאורגיה, אלבניה. יש קצת דם רע בין הגיאורגים לאלבנים, כי אין נחמד לראות. האמת שאני לא יודע, יש שם דם רע, אני לא סגור על זה, לא חזק בפוליטיקה של הגיאורגים לאלבנים, לא נראה לי, האלבנים זה בעיקר, ראיתם היה בסרביה שווייץ, זה היה שריקות בוז של המנון שלם, זה היה נורא. ממש, ממש. מה שכן, אני רוצה להגיד לכם, יש היום גם ברבע לעשר משחק, הנבחרת אולי הכי מגניבה שככה לא שמים לב אולי, ווילס, עם מאמן חדש קרייג בלמי, שאתם זוכרים אותו כשחקן, היה פושטק לא קטן, אבל דווקא כמאמן, משחקים באחלה כדורגל, ובמשחקים שלהם מאז שהוא התחיל, כל משחק הם נותנים גולים מוקדמים מאוד, היה להם שני גולים דקה ראשונה ודקה שלישית, משחק קודם היה להם הובילו 2-0 דקה 30, אבל אז הם רצים כמו משוגעים, מתעייפים נורא, ואז בחצי השני מאבדים את זה ומאבדים את היתרון, אבל זה קבוצה שנורא, נבחרת שנורא כיף לראות אותה, כי זה כדורגל כזה משוגע, רצים כל הזמן, אבל הכושר גופני מספיק. אחת התמונות הכי יפות של אוהדי נבחרת ישראל בכדורגל היה בסמי אופר שהגיע לפה גארט בייל, נתנו לנו 3 או 4, אתה זוכר? ואז הוא נותן גול, חוגג ליד הקרן, ואתה רואה 1,000 ישראלים, מה עושים? מצלמים אותו. מבקשים את החולצה. אתה מבין, אנחנו כמה אנחנו רחוקים. בסדר, אבל תשמע, איזה גול הוא נתן, אתה זוכר? לא חשוב, הוא גם היה שחקן עולמי, ברור. אין להם היום גארט בייל. הוא נרכש ב-100 מיליון יורו. הוא היה הראשון, הוא היה הראשון. דבר איתנו על הטורקים עם האיסלנדים, אני יודע מה... זה נבלה וזה טרפה, מה נגיד לך? מה? כן, לא, משחק זה, זה כן שתי נבחרות, האיסלנדים הרי היו, היה להם את השנות השיא שלהם עם ההפלה ליורו ולמונדיאל, ואז את הירידה, בגלל גם הרבה סיפורים שם מחוץ לכדורגל, שם כל מיני עניינים של אונס והטרדות מיניות ודברים שבאמת נוראים שם בכדורגל, אבל אנחנו כן רואים אצלם בנבחרת הזו איזושהי עלייה, התוצאות קצת יותר טובות, הרבה שחקנים צעירים וחדשים, ואצל טורקיה ראינו גם ביורו. עכשיו, באיסלנד, כמה תושבים יש בכל איסלנד? זה לא יום. 350,000-400,000 תושבים מייצרים כדור מים וכל דבר ש... כדור מים, כדור יד, כדור סל, כדור רגל. סל? אין להם ברמה האירופית הגבוהה. לא ברמה האירופית הגבוהה, אבל יש להם נבחרת. ישראל יותר טובה. בואו נאמר שמשהו כמו 40% מהאוכלוסייה במדינה, גברים ונשים, עוסקים בספורט. וגם אוכלים דגים ועופות מהים עם הרבה כספים. נכון, נכון. ומחבים את ההרקש כשצריך. על הכיפק. וראינו גייזרים שם, זה נהדר. נראה באמת התוכנית, הקיבוץ, יופי של דבר. תודה חברים, שיהיה ערב טוב, להתראות. ביי אסף, ביי ביי. אנחנו עכשיו עם הרלה וייסברג, וואלה. וואלה, ערב טוב. הפועל תל אביב במחצית שנייה סופר יעילה, פירקה את הפועל ירושלים בארנה, 85-72, ירושלים שיחקה מחצית אחת ונגמר לה, ויש לי עוד כמה דברים לומר אחרי שתתחיל. כן, הפועל תל אביב חוזרת בפיגור דו ספרתי מאוד מאוד מוקדם של ירושלים, וכמו שאתה אומר, עליונות מוחלטת, שמעלה הרבה סימני שאלה, אנחנו כל הזמן הרי מנתחים את הפועל תל אביב במשחק למשחק, כל פעם שיש איזה רבע משחק לא טוב כבר, יש כל מיני רעשים מסביב, על שחקן כזה שהולך והמאמן שמתנדנד,
בינתיים הפועל ירושלים, אתה יודע, אני ראיתי, הפועל ירושלים דווקא שיתפה את הישראלים, ובוא נאמר שהיה פרק במשחק שהם באמת שמרו, אפילו בנו יתרון, אבל לא תרמו יותר מדי בניקוד, בנקודות. מצד שני, אתה יודע, היו שם דברים מבחינת ניהול המשחק ומה שעמד על המגרש. תראה, קודם כל הפועל תל אביב הרבה יותר גדולה פיזית, הרבה יותר חזקה, ולטעמי גם הרבה יותר מוכשרת נכון לזמן הזה. כן, יותר מוכשרת, זה בטוח. מה זה, יש על זה בכלל ויכוח? מה זה, שם שמו כסף על שחקנים ברמות הכי גבוהות. כן, יש שם באמת שחקנים, אבל אתה יודע, הרלה, דיברנו כל הזמן על שלוש קבוצות גדולות. אם הפועל תל אביב ניצחה בירושלים בצורה כזאת, זאת אומרת, אנחנו כבר מעכשיו יכולים להגיד שהפועל תל אביב והפועל ירושלים לא באותה רמה? לא, אני לא חושב שצריך לתת לזה זמן. נזכור שהפועל ירושלים שיחקה ללא קבין קרינגטון ונמרוד לוי. כשנמרוד לוי ייקח לו בחודשיים לחזור, קבין קרינגטון זה לא עניין פיזי, לא פצוע משהו, זה עניין אישי, זה יכול להיות שהוא יחזור יותר מוקדם, ואנחנו רגילים לזה, צריך להגיד. כל שנה המשחק הראשון ונפול את העיר הפועל ירושלים בארנה, הפועל ירושלים מנצחת, ובדרך כלל עושה את זה אפילו די בקלות. אז לא הייתי ממהר לחרוץ גורלות כאן. אני חושב שהפועל ירושלים צריכה להתחיל לחשוב על שינויים, להתחיל לחשוב על חיזוק, כי ג'רמי מורגן לא בעניינים, ועם שני הישראלים שחסרים לה, השמיכה מתבררת קצת כקצרה מדי. וגם אם אנחנו מדברים כל הזמן על סטפנוס דדס, מספיק טוב, לא מספיק טוב, יכול לצחוב, לא יכול לצחוב, השאלה צריכה להישאר גם על יונתן אלון, כי יונתן אלון אתמול, הקבוצה באמת התחילה מצוין, אבל הוא לא הגיד תוך כדי. אתמול זה גם ערב מזעזע שלו, אני מניח שהוא יודע את זה. כנראה. השאלה אבל, עם הלפטופ שנמצא שם, עד כמה הוא מעורב מבחינה מקצועית? אני בטוח שהוא מעורב. אני בטוח שהוא מעורב. אם זו המעורבות שלו... תגיד למאזינים למי אתה מתכוון? יש מנהל מקצועי שם. לא, את השם שלו, של הלפטופ. דן שמיר. תגיד, מה, אתה לא מדע מי זה הלפטופ? בסדר. לא, הוא יודע, ואני יודע, הרבה אנשים... אין אחד בציבור שלי. הרב במקום, יש עכשיו אלפי מכוניות נוסעות שומעות אותך, אתה אומר להם לפטופ, הם לא מבינים מה אתה רוצה. הם חושבים שזה באמת הגל הבטוח. אוקיי. תגיד, הם נראים רע בירושלים, הם נראים רע מאוד לתפארת. הגל הבטוח. נראים רע, ושמע, אני חייב להגיד שגם בניצחון על אמבורג בשבוע שעבר לא הבריקו, ופשוט קיבלו יריבה שהיא באמת יריבה מאוד מאוד קלה, אז זה בסדר שמנצחים, ולצבור את הניצחון הזה זה חשוב, אבל כרגע הפועל ירושלים יש לה המון המון מקום לשיפור, ואני לא בטוח שהסגל שאנחנו רואים עכשיו זה גם הסגל שנראה. הרל, עשה לנו... גם בהפועל תל אביב, אתה יודע, שילמו על קבוקלו, הקאסה, לא קיבל כמעט דקות, כשקיבל, אני חושב גם מרוב תסכול, זרק שלשה וגם נכנסה, אבל אני אומר עוד פעם, אתה יודע, אתה מסתכל על הישראלים של הפועל תל אביב, לא חוץ מגינת, לא תרמו נקודות, ואני חושב שזה גם באיזשהו מקום גדול על דדס, המצבור כוכבים הזה, הוא נראה לי בלרי, אתה יודע, הוא לא קולט מה קורה, אני גם עקבתי אחריו כמה שהמצלמה הייתה עליו, אתה יודע, הוא נראה לי די היסטרי. בחצי הראשון הוא בכלל לא הגיע. אני חושב שלנקודת הזמן הנוכחית, אפשר לראות די בבירור, שדדס הולך עם פטריק בברלי עד הסוף. וכשהוא הולך עם פטריק בברלי, זה אומר שלאחרים אין כל כך מקום. אז ג'ו רגלנד... אתה לא יכול לאבד, אתה לא יכול לאבד שחקן כמו ג'ו רגלנד. נכון, אז לא, זאת השאלה, כי אם אתה הולך עם בברלי, אז זה המחיר המיידי. ומה יהיה כאשר בברלי לא יוכל לשחק במשחק אחד? אני מאחל לו בריאות ואריכות ימים, אבל זו אפשרות, מה יקרה אז? ובדיוק כאן מגיע המבחן של דדס, אבל גם רגלנד, גם פוסטר, גם ברטימור, גם נועם יעקב, ונועם יעקב אתמול נכנס לכמה דקות, ומיד ניסה לגנוב את ההצגה, לא מסר כדור, הלך לסל, הלך שוב לסל, ולא מצא את הטבעת, ונראה היה שעסוק בעצמו, ובמקרה הזה דדס זרק אותו חזרה לספסל, ואפשר להגיד שבצדק, כי הוא די הזיק בדקות שלו. תשמע, בדברים האלה, בוא נאמר, יקבלו בסוף שיחה מצרפת, הם לא השאילו את נועם יעקב, אתה יודע, להפועל תל אביב. אני לא חושב שאפילו צריך להרחיק את צרפת. אופר ינאי,
אחד שלא... עופר ינאיב את הצרפתי לפה. הוא הביא והוא הבטיח לו דקות, הוא סיפר שהוא הבטיח לו דקות. נכון. התחייב, לא, אני לא הבטיח, התחייב. התחייב זה יותר מבטיח. הרעלה, עשה סדר לשחקן שווילרבן משקיבים עליו כבר השקעה של 3 שנים. כן, זה השנה הכי שחקן. זה שחקן שבעונה שעברה, עונת היורוליג הראשונה שלו, עמד על ממוצע דקות דו ספרתי ביורוליג. 10 דקות למשחק, אלא אם כן הולך להיות פה איזה מהפך, שולחים להעיף נזרים ולא להביא אחד מקום, אין לו סיכוי להגיע קרוב לזה, תגיד לי, הרעלה, בוא דבר איתי באמת על ההתפרצות הבלתי ברורה של עופר ינאי, בסיום המשחק, על הקטע של בדיקת סמים. עשה לנו סדר עם זה, מה קורה שם? מאוד פשוט, פרימו. אף אחד לא, זה, לא יושבים בוועדה נציגי מכבי, למרות מה שעופר ניסה לרמוז. סאב-טקסט, לא אונטקסט. אז מה הטענה? מה, לא הבנתי. אני לא יודע מה הטענה. הוא לא מבין בזה כנראה, זה לא הטענה. הטענה הייתה שלקחו את שני הכוכבים שלו. ובדקו אותם, וזה לא מתגמי. אבל זה לא אמור להיות מתגמי, לפי מה שאני יודע. אחרי משחק בדרך כלל הולכים את השחקנים שהצטיינו. זה לא תמיד ולא בהכרח. אבל הרעלה, הפועל תל אביב... לקבוצים יש את הסמכות להחליט. הפועל תל אביב משחקת במפעל אירופי, ששם מן הסתם עושים יותר בדיקות מאשר אצלנו כאן בחטרי אלבקה. כן. הוא צריך להיות מאושר שזה משחק, עכשיו הם נוסעים, נסו לסופיה למשחק רביעי, נכון? אתה הבין? מחר משקים. יפה, אז ממה הוא פוחד? ומה הוא הביא לי את מנפורד בדיוק? את מנפורד לא תפסו על פרש. אתה יודע מה, רוני? תפסו אותו שישתמש. רוני, תקשיב, נכון שהוא מדבר הרבה והוא מצייץ הרבה? אם היו לוקחים לי אחרי משחק את שני התותחים הכי טובים שלי, גם אצלי זה היה מעלה סימני שאלה. זה קורה למכבי 50 שנה. את שני התותחים באותו משחק? את שני התותחים, מי קובע? מה זה? מגיע מהוועדה העליונה, מקום שמאל? מה קרה לכם? תגידו לי. נקנח בסיפור בהקשר הזה, למכבי תל אביב היה שחקן ב-2007, רודני ביופורד, שאנשים ידעו שהוא לא בדיוק צחי, לא ידעו שהוא... היה משחק נגד צ'יבונה זאגרב, אני לא זוכר, אני חושב שזה היה בחוץ, בזאגרב, ובסיום המשחק לקחו אותו לבדיקת סמים, הוא סיים את הבדיקה, חזר לחדר הבשר ונפרד מהחברים בשלום, הוא לא חיכה לתוצאות אפילו. כן, אבל שוב... אבל אם אתה נלחז, לא יודע, זה מריח כאילו יש לך משהו להסתיר. לא, זה תקשיב, אני לא יודע למי זה מיועד, אתה לא יכול לבוא עם פוביה כל הזמן... ולהגיד, מקבי, מקבי, מקבי. מקבי לא מנהלים את הוועדת סמים. כן, הבדיקה הזאת חיסלה את הכדורגל לשיר צדק, הוא היה בלם הכי טוב בארץ, מאז הוא לא התאושש. מה זה חיסלה? חיסלה? חיסלה, מה זה חיסלה? מי היה השם שם? הפועל באר שבע נתנו לו תוספות. נתנו לו יפה, אז חשבתי שאתה מאשים את הוועדה. לא הוועדה, אני מאשים שהיה בלם הכי טוב בארץ, עשו לו בדיקה. אבל מה לעשות אם הוא לא... רבותיי, ספורטאים מהגדולים בהיסטוריה נפלו על בדיקה. מה זה חיסלה? גם אנפורד לא חוסל. נמצאו עקבות שימוש בדגימה שלו. ונזכיר שמנפורד 3 שבועות אחרי זה כבר חזר לשחק. נכון. הרעלה, המון תודה. תודה חברים. אנחנו עכשיו עם אבי אשכנזי, הכתב הצבאי של מעריב, הוא על הרדיו 103, אהלן אבי. אהלן, מה שומכם? מה, אנחנו רק בגלל כלכלת חימושים, לא מה שנקרא מפרקים כל מה שזז שם בלבנון, אחרי שבאמת משביטים פה את המדינה לשעתיים? קודם כל, כן ממשיכים לפעול בלבנון, ואני חושב שכדאי שנשתמש במושגים של מה עושים בגדול. תראה, כרגע הטילו על חיל האוויר משימה להשמיד את כל מערך הכתב"מים של חיזבאללה, וזה אומר שכל יחידה 217 של חיזבאללה, מהחייל הכי פשוט שלהם ועד הבכיר ביותר, נקבע שהם צריכים למות, הם בני מוות, ומעכשיו זה המשימה של חיל האוויר להשמיד אותם. הבנו את הסיטואציה הזאת של הכתב"מים, הם ירו סדר גודל של 1200 כתב"מים, 212 פגעו בשטח ישראל, כל השאר יורטו, ובצהל הבינו שאין טעם להתחיל לחזוף כתבם כתבם, אז פשוט צריכים להשמיד את כל היחידה, את כל האנשים שבה, יחיזו עליהם כבני מוות, ובזה נמשיך הלאה. מה שנקרא, זה ייקח כמה שבועות, כמה ימים. אבל אתה יודע, בני מוות זה משהו על הנייר, זה תהליך, אתה לא... אין פה עניין של תהליך, יוני, תאמין שייקח כמה ימים, ומרוב רובם... לא, הלוואי ואתה צודק, אני קצת מכיר את הדברים האלה,
זה לוקח הרבה יותר זמן, ועד אז... זמן זה כל מה שיש לנו, יוני. רגע, שנייה, אבל עד אז אנחנו נהיה פה מדינה בפאניקה, כי אם אנחנו, אין לנו פתרון נגד הכתבאמים בצורה אלקטרונית... יש לנו פתרון, יוני, שים לנו מספרים. היו 1,200 שיגורים, רק 200 פגעו, כלומר, בסדר גודל של 80% יירוטים, שזה מספרים פנומנליים, אין מספרים כאלה בעולם. על ה-20% הנותרים, אנחנו צריכים פה לדון עכשיו איך אנחנו מונים פגיעה של אזרחים. אני רוצה להתקדם, אבי, בו חיסלנו גם את מערך ראש מערך הנונטט, כן. חיזבאללה, אני מקווה... כן, אבל, באמת... אבל לא חיסלנו את המערך. נכון. חיסלנו את המפקדים, ופה ב-217 אנחנו מדברים לחסל את כל השורה של היחידה, זה ההבדל. יש אפשר לחלום על משהו שצהל ינקה הכל כפי שהוא עובד עכשיו, ברכס מול הגבול, וננקה הכל עד הליטני, ושם באמת נעשה כמו בשיר ליל חנייה? אז קודם כל לא מדברים עד הליטני, כי אנחנו מדברים על הקו הראשון של הכפרים, זה שתי דברים שונים. כן. גם פה צריכים לדייק, אנחנו מדברים כרגע על הכפרים, על אותם כפרים הקפצה, שזה מה שצהל כרגע עובד, זה המשימה שהוטלה על צהל. זה שאנשים חושבים שאנחנו נגיע לליטני או לרכס או סולם, זה כבר מהלך אחר ומהלך שהקבינט צריך לאשר את זה, הממשלה צריכה לאשר את זה, זה עדיין לא אושר וזה עדיין לא הכיוון כרגע. וחשוב שגם הציבור ידע את העניין הזה, את הסוגיה הזאת. עוד עדכון תן לי על מצבנו אחרי שלושת טילי הקרקע שנורו מלבנון ובאמת הקפיצו פה את כל המדינה. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שבעקבות האירוע של אתמול, שבו נהרגו ארבעה לוחמי גולני וסדר גודל של 60 נפצעו, בצהל משנים את נושא ההתראה. אם עד עכשיו היה סוג של במחאות כלכלת הזקות, ותמיד פעלו ככה לא לעורר כל הזמן את הציבור במתח של הזקות, בכל פעם שיש איזשהו שיגור, או במיוחד שכתבם, שחורג, אז עכשיו מפקד חיל האוויר נתן את ההוראה, שהשוליים יורחבו, שולי הבטיחות יורחבו, וכן יהיה יותר הזקות ביותר מרחבים, עד שלא יזדקו את הירות ואת הטיל או את הכתבם שמשוגר, יהיה יותר הזקות כדי שרמת הבטיחות של התושבים תהיה גבוהה יותר. ולכן ראינו גם מיד אחרי זה את ה-200 יישובים שהוכנסו למרחב ההזקות ברגע שירו שלושת הטילים לעבר ישראל. אני רוצה לציין שהטילים יורטו כולם על ידי מערכות ההגנה האווירית של חיל האוויר, אין נפגעים באירועים האלה. אנחנו רואים בימים האחרונים, וזה חשוב לציין, יש סוג של התאוששות של חיזבאללה, אם זה בימים הראשונים היו בהלם מההתקפה ומהפעילות של צהל, אנחנו רואים בימים האחרונים יותר התאוששות של חיזבאללה, הם יותר מייזים לבצע ירי, הם יותר מייזים לפעול מול כוחות צהל, וזה מטריד, ואנחנו צריכים פה עכשיו אורך רוח בלחימה מול חיזבאללה. זה מזכיר למשפט של פורטי, זה לא נגמר, זה לא נגמר, זה היה כשהגיטרה מנסרת את הלילה. אבי, המון תודה, שנשתמש לך בדיווחים של זה, המון תודה. לילה טוב. לילה טוב. עוזי דן, ספורט הארץ, אהלן, ערב טוב. אהלן. בוא נדבר קודם כל על החדשות, על פפ ואינגליה. זה אמיתי? זה יכול לקרות? קודם כל כן, זה יכול לקרות. תשמע, אנגליה, דיברנו על זה אתמול של שום, שאם הם ימנו מאמן זר, הם רוצים שם גדול. עכשיו, אין שם יותר גדול מפפ גוורדיולה. כן, השאלה, אתה יודע, בשבילו זה... אין בן אדם שמכיר את השחקנים האנגלים, חלקם שחקים אצלו, פפ גוורדיולה. הוא רוצה, אבל מה אומרים? אני אגיד לך, פפ, קודם כל הוא אמור לעזוב את סיטי, זאת אומרת, החוזה שלו בסיטי תם בסוף העונה הנוכחית. אבל אם הוא ירצה להמשיך, הוא ימשיך, ימשיכו איתו. אם הוא ירצה להמשיך, הוא בוודאי ימשיך, סיטי שהוא ימשיך, אבל הוא כנראה לא ימשיך. הוא 9 שנים באותה קבוצה, אז להזכיר לך שבברסה הגדולה הוא היה 4 שנים, בביירן הוא היה 3 שנים, 9 שנים באותה קבוצה בשבילו, הוא עובד 24-7, הוא באמת בן אדם שעובד 24-7, זה מאוד מאוד שוחק, הוא עשה הכל. אבל תפקיד שמאמן נבחרת זה משהו ש... רגע, פפ גוורדיולה כבר לא ילד, הוא מ-2008, חוץ משנת שבתון בין ברצלונה לביירן, נכון. הוא מאמן ברמות הכי גבוהות, ושוב אני אומר, 24-7, לקח הכל, זכה בהכל, עשה הכל. אני רוצה להזכיר לך שדיברו עליו, הוא גם דיבר על זה, שהוא היה מועמד לנבחרת ברזיל. תשמע, יש לאמן נבחרת, אתה יודע,
קפריסין או ישראל או בלי זלזל באף אחד, ויש לאמן את נבחרת ברזיל או את נבחרת אנגליה. פפ גוארדיולה, בוא נגיד שיש, אני חושב, שלוש נבחרות שהוא יהיה, או ארבע נבחרות שהוא יסכים לאמן אותם. ספרד, ארגנטינה, אנגליה וברזיל. תשמע, מבחינתו, אם הוא בא זה חצי מנוחה, זאת אומרת, הוא נשאר בכדורגל, הוא נשאר, הוא כמובן יקבל מזכורת יפה, אבל הוא יכול למאמן נבחרת, זה בוא נגיד, הילוך שני, לעומת מה שהוא עובד בפול... עוזי, אבל אתה יודע על מה אני חושב? הוא מהגדולים בהיסטוריה. בלי ספק. בלי ספק, ובוא נלך על אנגליה, כי באמת הוא בשנים האחרונות עובד באנגליה, ונניח הוא, תשמע, הוא מכניס את עצמו, אתה יודע, התקשורת האנגלית שאנגליה לא מצליחה, היא קוראת את המאמן לגזרים, מה הוא צריך את זה? תראה, זה נכון. זו שאלה, בסוף פפ גוארדיולה, שמונה... אם זה לא כסף ומנוחה... לא, זה לא כסף. זה לא שווה, אני גם מסכים. לא, אני לא יודע אם זה לא שווה. תראה, פפ גוארדיולה, שוב, הוא עשה הכל בקבוצות הכי גדולות, זאת אומרת, בוא נגיד, מה הוא יכול עכשיו עוד להיות מאמן, מה, להגיע לליברפול, לריאל מדריד, עוד פעם לקחת אליפות, עוד פעם... לא, לסגור מעגל בברצלונה. לא יודע, ברצלונה כרגע יש לה מאמן מצוין. לא מדבר על השנה, כמובן. לא, אני מבין, אני מבין מה אתה אומר. ואין לה גם כסף. אני מבין מה אתה אומר, אז ברצלונה בדיוק, מה שרוני הקדים אותי, לא יכולה לשלם לפפ מה שמגיע לו. גם לא להביא את הסחורה שהוא רוצה. וההתאחדות האנגלית יכולה לשלם לו את מה שהוא רוצה? בוודאי. בטח. בוודאי שכן. אנגליה מיליארדרים. עכשיו תשמע, אם פפ גוארדיולה, אתה יודע, לא מצליח באנגליה, אז בסדר, אז הוא לא צריך להגיע, היו גם עונה ראשונה שלו בסיטי, הוא לא הצליח, עונה אחרונה בברצלונה גם לא קורה, אבל אם פפ גוארדיולה בא ולוקח עם אנגליה שהפסידה בשני גמרי היורו האחרונים, אני רוצה להזכיר לך, ותמיד מדברים עליה ותמיד זה ודור כזה ודור אחר, אם פפ גוארדיולה לוקח תואר עם אנגליה, עזוב מונדיאל, גם אם הוא לוקח את היורו הבא, אז הוא, אז כן, זה ברור. הדבר היחיד שחסר לו בשביל להיות באמת... התאחדות זה גוף לא עצמאי. אם הוא לוקח עם אנגליה מונדיאל, הוא... עזוב, גם יורו. גם אם הוא לוקח תואר עם אנגליה, תואר משמעותי... אני מדבר על הכיס שלו. ההתאחדות באנגליה יכולה... זה לא גוף פרטי, זה לא בעלים קטרי. היא יכולה לשלם לו... ההתאחדות באנגליה... מה זה מה שהיא רוצה? אני לא חושב... הכי עשירה שיש. שנייה, אתה שואל שאלה, ואתה לא נותן לענות. אוקיי, תן. שילמה לפאביו קפלו בזמנו סכום עתק של איזה 10 מיליון פאונד בשנה, אני מדבר איתך לפני 15 שנה, שזה היה אחרי הרבה שמאמן נבחרת הרוויח, סוון גורן אריקסון גם הרוויח הרבה, ושוב, אם אתה מסתכל, אז הוא לא ירוויח נגיד את ה-20 מיליון שהוא מרוויח בשנה בסיטי, אבל הוא מרוויח 12-15 מיליון בשביל רבע עבודה, או חמישית עבודה, אז זה יהיה טוב גם לו וגם להתאחדות האנגלית. כסף זה לא העניין פה. אני אומר שאם הוא זוכה עם אנגליה במונדיאל, לא ביורו, אתה אומר גם יורו, הוא הופך למספר אחד בעולם. הוא עכשיו מספר אחד בעולם. תשמע, היו פה מאמנים ענקיים בתקופות. לא, תגיד לי מי לא מספר אחד, מי מדגדק אותו עכשיו, היום. תשמע, לא היום. לא, הוא מדבר על ההיסטוריה. על ההיסטוריה. הוא מדבר על ההיסטוריה, אבל אין ספק שאם פפ גוארדיולה בא ומצליח בברזיל, באנגליה, לוקח עם נבחרת כזאת, פרימו אומר מונדיאל, זה ברור. אני אומר, גם אם הוא לוקח עם אנגליה יורו, זה יהיה מדהים, אבל בואו... אנגליה לא לקחה תואר מ-66. זה בדיוק מה שאמרתי לאוזי. כפי שזה נראה, יש לה עוד כמה שנים עד שהיא תיקח, כי יש טובות ממנה. אוזי, המון תודה. להתראות. צביקה שף, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, חברים. בוא תן לי באמת את האינסייט שלך על מה שהיה אתמול במלחה, לפני הכל. משחק, מה שנקרא, מה ששכחתם קודם בקשר לבדיקות סמים, שבאותו רגע שלקחו את שני הכוכבים של הפועל תל אביב, הם לקחו את שני הכוכבים של הפועל ירושלים. כן, אבל זה הייתה יציאה שלו של אחד שלא מבין את המטריה. לפחות הוא היה אומר למה לקחו גם את הרפר וויילי. כן, אתה יודע, באמת לא מבין את המטריה, זה יכול לקרות לו בשני משחקים ברציפות, מי כמוך יודע, במפעל אירופי. אבל הוא לא חדש בעולם הכדורסל. מה זה לא מבין את המטריה? הוא חדש מאוד. הוא חדש יחסית. לא, הוא חדש מאוד, ובוא נאמר, הוא לא יודע 90% מהחומר. קודם כל הוא חדש, בית הוא רוצה תמיד לנגח מישהו. כן. תשמע. זה אולי הסיבה, ולא שהוא חדש. קודם כל, הפועל ירושלים, חסר לשחקן. הם אומרים שניים, אני לא חושב שנמרוד לוי הוא כזה משמעותי. במאבק עם הפועל תל אביב.
אבל הפועל ירושלים הכזבה. קודם כל, אם אתה שם לב, היה מעט קהל בכלל, וקהל ירושלמי שהיה אתמול שקט, זה לא הקהל הירושלמי בטירוף, אני חושב ששם קצת מצביעים ברגליים. אני חושב. למה? כי חשבו, קודם כל הם רואים את אופר ינאי משקיע מיליארדים, והבעל הבית שלהם הוא לא פחות עשיר, בלי שאנחנו בודקים את הכיס שלו, ואנחנו לא נגיד לו כמה להוציא, והם כאילו מאוכזבים מהשחקנים שהובאו. עכשיו, הפועל ירושלים קצת ב... איך אני אגיד את זה? מתקשים עם עצמם, כי אם נסתכל על זה, אז נגיד 70% מהקבוצה היא קבוצה שהביא ג'יקיץ'. אבל יונתן כהן הוא לא ג'יקיץ', אין לו את הסמכות. איפה הלפטופ? הלפטופ הוא המנהל המקצועי. אני, תקשיב, הוא יכול להיות מצידי גם, אתה יודע, מושל. אני לא יודע, לא שומעים אותו, אתה תנסה לראיין. לא, אז אני אומר, הוא יכול להיות... אותו מחר לראיין. הוא יכול גם לצידי להיות גם מושל חבל באוקראינה, מה זה משנה, אתה מבין, הוא המנהל המקצועי. איפה האינפוט שלו על מה שקורה שם? אתה יודע, חצי שני שם לא הייתה קבוצה. בוא נגיד את האמת, שכשהוא הגיע, למעשה הוא נכנס במקום יונצ'וק, שזה היה ב... זה למעשה המאמן מינה את המנהל המקצועי, זה אחד. שניים, כשהוא הגיע חוץ מהרפר, כולם כבר היו חתומים. הישראלים זה כולם חתומים משנה שעברה, וזרים היה עוד זה מקום לזר אחד, וזה מה שהוא הביא. אבל אתה ראית אתמול שמכל הבחינות, אתה יודע, פיזיות, יכולת, ארסנל של זה, הכל יש להפועל תל אביב יותר. שאם הם היו משחקים גם בחצי השני, בחצי הראשון, כפי שיחקו בשני, זה היה נגמר 30. לא, הם התחילו את המשחק טוב, אחר כך הם קצת, שהתחילו החילופים, תראה, יש בעיה עם הלחץ על המאמן, כן. לתת לזה לשחק, לתת לזה לשחק. כשנכנס נועם יעקב, הוא ניסה בגלל הלחץ לגנוב את ההצגה, וכשאתה מרכז, אתה לא יכול לקחת כל כדור וללכת לסל, ואתה לא בברלי. ולדעתי, השחקן הכי משפיע, הכי טוב, הכי נותן דוגמה בינתיים במשחק של אתמול היה בברלי. הוא שומר, כן, הוא אבל נלחם. אני רוצה, אבל אתה יודע, הוא פחות הוא מעניין אותי. שחקן של כל כך הרבה כסף עומד לקבל עבירת תוקף, לשחות אותה בלי לפחד, וצריך לברך את זה. הכל טוב יפה, אבל אותי מעניין הישראלים משתי הקבוצות. אתה יודע שבאמת, אם אני לוקח את גינת, שהוא היה יוצא מן הכלל, גינת היה הישראלי הכי טוב על המגרש, ובכלל בשתי הקבוצות. אתה יודע, אבל אני רואה שבאמת, אתה יודע, בהפועל תל אביב, הקטע של ישראלי, ברטי מור אמנם שיחק איזה 19, 20, אולי 21 דקות, לא בדקתי סטטיסטית, אבל לא תרם. נועם יעקב, גם כן, היו לו דקות מעטות. פלטין, לא ראיתי. אתה מבין? מה שקורה עם פלטין נדפק. בגלל שהוא התחיל את העונה, אתה יודע, הוא לוחם, הוא שומר, הוא אפילו הפתיע בקליעות משלוש, ומאותו רגע שבמשחק הקודם יש את ההתחייבות של אופר ינאי לנועם יעקב לשחק, אז זה על חשבון פלטין. אז פלטין בשבועיים האחרונים הלך אחורה. עכשיו, מצד שני אתם אומרים, קודם אומרים, למה לא נותנים לזה ולא נותנים... בליגה אפשר לרשום רק 5 זרים. הוא היה מוכרח לרשום 5 זרים. והוא צריך להשאיר 3 בחוץ. עכשיו, את קבוקלו ב1,700,000 אי אפשר להוציא מהרכב. שיחק אולי 6 דקות. את מוטלי אי אפשר להוציא מהרכב, מהחמישה. את בברלי אי אפשר להוציא מהחמישייה. את שיין, את שני הפוסטר והשני, אז אין לו, הוא חייב היה להוציא מישהו. אני חושב שצריכים שם, אני חושב שצריכים שם עוד 3 שחקנים לפחות. מה? אני חושב שצריכים שם עוד 3 שחקנים לפחות, זה יהיה יותר סדר. הוא רוצה להחתים. אני יודע שהוא רוצה, אני יודע. תגיד לי, בירושלים, באמת, חוץ מדוברת, שבאמת השתדל, והיה שם של הקבוצה במאני טיים של המחצית הראשונה, גם צ'אצ'ה הכזב אותי אתמול. אתה לא יכול לנצח את מוטלי ואת קבוקלו, עם צ'אצ'ה וזוסמן. אתה לא יכול גם לצפות מהישראלים שיהיו טובים כשהם מוקפים בכאלה כוכבים שמביאים אותם. לא, אבל יוני, בחבר'ה, אתם עושים פה איזשהו עיוות. אבל יוני, בסדר. ממש כן.
לא, מה שאתה אומר, בוא נגיד, אני לא מצפה שהוא יהיה מוטלי, אבל אני לא מצפה שהוא יהיה עם אפס נקודות, עם אפס ריבאונד ועם אפס אסיסטים. כי אתה יודע, הוא עולה לשחק פה, הוא בתחושה של עושים לו טובה, נותנים לו כמה דקות. לא, למה אתה אומר גינת עושה עבודה נהדרת בהפועל תל אביב וציינו את זה קודם? אני מחכה, אני גם חושב שיונתן, יונצ'וק אתמול נתן לישראלים יותר זמן ממה שמגיע להם, והוא היה לארג' איתם. עם כל הכבוד לי לקורנליוס ולזושמן, אתם, קודם כל, מטבע המסחרי שלכם זה הגנה. אצל ג'יקיץ' שמרתם כמו דוברמנים. אז קודם כל תשמרו. אני חושב שאצל ג'יקיץ' ראית קבוצה מאומנת על המגרש מהמחזור הרביעי. ואני לא רואה את זה כאן. בוא, אני שם לך את זה על שולחן. עכשיו, יש גם בעיה עם סמית שהיה בחולון מצוין, היה ארבע, והיום הוא לא מקבל בכלל כדור, ויש עם ספידי. ספידי והרפר צריך שני כדורים. זה לא יכול לשחק עם הכדור וזה לא מוסר. והוא גם הרפר לא מספיק מסוכן בקליעה מהשלוש. אז יש להם בעיה. בוא נאמר, ציפיתי להרבה יותר, אבל כרגיל, אתה יודע, מה זה ציפיות? קושי לקרית. בוא נדבר על שחקן שאתה מכיר ואנחנו לא. סייבן לי, שבאמת מצטרף למכבי בבלגרד. אתה רואה באמת שהוא יסתום כמה חורים במה שיש במכבי תל אביב? תראה, זה אחת התעלומות הגדולות ביותר. גם מכבי תל אביב הוא בבלגרד, והוא לא יתאמן, היום לא יהיה אימון לקבוצה. נכון. ומחר אתה רוצה שהוא ישחק? בלי אני, אימון? אני לא, אולי תשמע. עם אימון בוקר? אולי עם אימון בוקר? מה זה אימון בוקר? אימון בוקר זה סטרצ'ים וזה, וקליעות וכאלה. אוקיי, אבל צריך להראות לו, צריך לראות לו, להראות לו איך הקבוצה עומדת, ואיזה תרגיל, ומה עושים, ואיך עושים. צריך לעשות את זה? עכשיו, אני ראיתי אותו בקבוצה הטורקית שהוא שיחק את שבוע שעבר, שעשה מניסה. 32 נקודות ובמשחק 1-40, אבל שם הוא לוקח את הכדור וזורק 35 כדורים. האם במכבי הוא יכול לזרוק 35 כדורים? אם ייתנו לו, כן. אוקיי. למה שייתנו לו? למה שייתנו לו? אני לא רואה את עודד משנה את כל מבנה המשחק שלו וצורת המשחק שלו וכזו צורה קיצונית, רוני. ברור, אני אומר אין. תשמע, ברור שהוא צריך ללמוד את השיטה, אבל אין זמן ללמוד. אתה ציני שאמרת ייתן לו. כן, מי ייתן לו 35 כדורים? למה, מה קרה? הוא לא מייקל. אני בשחקן, אני לא ראיתי אותו משחק, אבל אלה שראו אמרו, תשמע, זה הדבר הדבר הבא. זה היה בצ'מפיון ליג, בליגה הטורקית, בליגה הטורקית הוא כל הצפחות. צ'מפיון ליג זה לא יורו ליג. יפה, וזה יורו ליג, זה השאלה הגדולה. איך כל קבוצות היורו ליג ויתרו עליו בקיץ, גם מכבי, ואיך אף אחד בקבוצות היורו ליג, למרות ההצלחה שלו הגדולה, אמרו בצרה שפנרבחצ'ה רוצה אותו, אבל שרס לא רוצה אותו. עכשיו, אבל הוא עושה את מכבי גם, הוא לקו אחורי מאוד מאוד נמוך ולא פיזי, אבל למכבי יש בעיה, היא חייבת הייתה למלות את המקום הזה. צריך לדבר על מכבי גם מחר שתהיה פה, ואני רוצה לשאול לך שאלה אחת, אתה מכיר את זה טוב מכולם. מה שהיה היום אחר הצהריים, שאתה מסתכל על כל הליגה בחדרוסה, על כל 13 הקבוצות, אתה רואה באמת אמריקאים שעוזבים כאן? לא היית במצב כזה, אבל אתה ממלחמת המפרץ מכיר מלחמות כמאמן. תראה, אני לא יודע, זה כבר 3 שבועות חודש, זה לא רק היום, והיו כבר שחקנים של קבוצות פה ש נסעו ממשחק אימון בכביש 6, והייתה זקה, והם ירדו לשכב על הכביש, ולא עזבו פה. גם בכדורגל אני לא רואה הרבה אנשים שעוזבים פה. התרגלו כמונו, הרי זה לא נורמלי. אני ירדתי עם אשתי במעלית, אני אומר לה, אנחנו פה לא נורמליים. התרגלנו לטילים שיורדים מפה, נכנסים לחדרים המוגנים אם ישנם, וממשיכים הלאה. עכשיו, עד שיצאתי מהבית, היה משחק גליל עליון, שהם עצמם כבר עברו בשנה שעברה יותר מאשר כולנו ביחד, גליל עליון, גליל גלבוע, ואני רואה שכל השחקנים נמצאים.
לא יודע מה להגיד לך. כן, אגב, מחצית בגליל עליון, גליל עליון, מחצית בגלבוע. גליל עליון ביתרון 45-32, עושים להם באמת בית ספר. אוקיי, הם היו, אני ראיתי את הרבה. כן, ריבאונד, שולטים בריבאונד, הכל. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אני גם דיברתי שבוע עם אריאל בתלחמי. המנהלי קבוצות, וגם דיברנו ב-103 עם שמוליק ברנר. המנהלי קבוצות עושים פה עבודה מאוד מאוד קשה, כל הזקה, כל דבר שקורה, המנהלי קבוצות יושבים על הטלפונים. אני הייתי איתך בשיחה, נכון. ומתחזקים אותם, זה לא פשוט. זה לא פשוט. ברור, אבל לא כל השחקנים כאן עם משפחות, יש משפחות בחול, הם רואים את זה ב-CNN, בפוקס. לא, גם בכדורגל, גם בכדורגל. גם בכדורגל, אבל אני אומר עוד פעם. הקבוצות הגדולות מתחזקים את הזרים. מסיעים אותם לבתי מלון אחרים, נותנים להם שקט, נותנים להם... יוני, האמריקאים יותר פאנקר. היום גם בבתי מלון נכנסו לזה. כן. כן. הכיפק. בתי מלון נכנסו לזה. צביקה, נראה אותך מחר. יאללה, להתראות, להתראות מחר. ביי, להתראות. מה קורה בליגה הלאומית שם בני יהודה? אני רואה 0-0 עם הפועל ראשון. לא רמה של ביירן, נכון, פרימו? חלשה מאוד. חלשה מאוד. היידה, אז נתקדם. אנחנו עכשיו טניס, עמית נאור. אהלן, ערב טוב. טוב, אהלן, אני בפרדס חנה, בלי וייז, אל תשאל מה הולך. אל תשאל מה הולך, הבנתי. איך אנחנו בלי וייז עכשיו לא מסתדרים כלום, זה לא יאמן. כן. אני בפרדס חנה עושה, זה. לא, אתה מזכיר לי את, באמת... אל תלזל, אל תלזל בפרדס חנה. אתה מזכיר לי את אשתי, שהילד היא הולכת לצאות אותו מבית ספר, אז היא גם שמה וייז, כן? ברור, כי זה לחסוך את הפקקים, אני שם וייז לכל מקום. פקקים, איזה פקקים, זה באותה שכונה. שים את השיר פרדס חנה, קרקור. כן. עמית, נובק, מ-2017, בלי תואר, כאב לי שסינר ניצח אותו, כי אני רוצה שהוא יגיע למאה, כי אני רוצה לדעת שבאמת בבאזל יש רעידת אדמה קטנה אצל פדרר, אבל סינר כנראה באמת דרגה בפני עצמה, אני לא הרחתי אותו כך. א', הוא מספר אחד בעולם ראוי, מה שנקרא, עם כל זה בשנה שאלקרז לקח שני גרנד סלאם, אז סינר מספר אחד, הוא גם גומר כבר את השנה מספר אחד, לא משנה מה יהיה באינדורים באירופה. כולל במאסטרס קאפ בטורינו בסוף השנה, הוא יגמור מספר אחד. כך שזה הישג בלתי רגיל. בנוסף, יש לו צעירור של ועדה, אתה יודע, שמעל הראש שמה, אבל הילד רציני, והוא עשה משהו יפה לנובק. החצי מהצוות של נובק, שהוא נפטר ממנו, המאמן כושר, הפיזיותרפיסט, עכשיו עם סינר, אחרי הסיפור שהיה לו, הוא החליף אותם. אז הוא לקח את החבר'ה שעבדו עם נובק. אז היה פה, מה שנקרא, סגירת מעגל בשבילם. והחבר שלך מבאזל ישב בקהל ודאג ש... דאג להפריע לנובק, כמו שאומרים. לא, לא, למה? זה... כאילו, של מה? שלא ייקח יותר ממנו תארים? לא, תראה, הוא כביכול בא לשם בשביל הצדה הספונסרים שלו וכאורח. אבל להגיד לך שהוא ישב שם בקהל וזה... וזה לא יפריע לנובק, אני חושב שזה יפריע לו. אם הוא הביא את מירקה, אני זוכר מה היא עשתה לבאברינקה, היא שולחת קרניים למגרש. שולחת וייב. כן. אז כן, אז תשמע, בסך הכל הוא נתן את הכל, הוא לא בא באיזה כושר סי, אתה יודע, הוא לא שיחק בתקופה האחרונה בכלל, הגיע לטורניר, הגיע לגמר, יחסית בצורה נוחה, שיחק לא רע בגמר, לא מספיק טוב, סינר כרגע מספר אחד, רמה מעל כולם, כמו שאמרת. רגע, הוא פורש? מה אתה אומר? לא, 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 הוא כל 25 הוא ישחק, לא, לא, לא. יש לו עוד כמה גרנד סלאמים שם, והוא בכושר גופני טוב, והכסף ממשיך לדפוק, והתפקידים הוא צריך לקרות שדיבת שיעזוב את הוועד האולימפי שם, בשביל לקבל את התפקיד הזה, אתה יודע, הכל הוא מאוד מאוד מסודר, הסרבי. כן, אתה יודע, אני רוצה לדבר איתך על פריץ, כי ראיתי חלקים מהמשחק הזה של חצי הגמר. אתה יודע, הוא כבר צריך להיות מה שנקרא מתחרה. לא להגיע רק לחצי הגמר ולהגיד יש. זה חלק מהבעיה בטניס, שיש את השחקנים האלה של כן, אני טופ 10, כן, אני חצי גמר גרנד סלאם, וזה משהו. ויש את אלה שבדרך כלל זה אירופאים, שעושים עוד צעד אחד קדימה, אלקרז, סינר במקרה הזה, בשלושת הגדולים בעבר, לא מספיק טוב. תשמע, הוא 10-0 מול נובק, והוא 10-0 מול נובק עכשיו, הוא הפסיד לו עכשיו בשתי מערכות, אחת מהן קשה יחסית, אבל נובק לא בכושר כזה גדול, נובק כבר בן 37, ואם אתה לא מנצח אותו עכשיו, אז אתה יודע, מה תנצח אותו? שתבוא לבקר אותו בבית אבות. למה? זה יהיה כמו עם גילד בלום וקונורס, אתה זוכר שהוא היה בן 41?
כן. ואז גילה דפק לו בראש. זה מתקרב לשם, אבל עכשיו באמת כל עולם הטניס, מה שנקרא, מי מספר אחד אנחנו יודעים, נובק ייקח את הטורניר שלו, הטורניר בבית אצלו בסרביה, ATP 250 בנובמבר, לפני טורינו, אז הוא כנראה ייקח אותו ויגיע למאה, וכולם מחכים. זה הטורניר שהיה אצלנו, של מירלשווילי, נכון? היה, כן, כן, היה, הרבה דברים היו. אבל יש חדשות טובות, רון, לגבי הטניס פה. נו. יום ראשון, 6:30, מכבי צפון, תחרות סניורים, אני משחק עם גבי, עם אורי דוביצקי, כולכם מוזמנים. תגיד, אתה באמת, אתה לא מזמין קרדיולוג וכל הדברים האלה לאירועים שהיינו רואים לך? זהו, וזה באמת הבעיה, יש לי לעבור בדיקת רופא, אני לא יודע איך אני עובר אותה עוד, נראה. כן, אתה מבין? זה אני מפרדס חנה. לא, יש לי איזה אחד שנותן אישורים להכל. אני פה בפרדס חנה, באתי לאחד. יאללה, כיפק. רק בשמחות שיהיה. רק בשמחות. אמן. מה קורה שם, פרימו? אני רואה שבאמת... שמע, אני רוצה להגיד לך משהו, גם אם בסופו של דבר בני יהודה תנצח את ראשון בסוף. בני יהודה בשנה שעברה, רוני, הייתה הקבוצה הכי טובה בליגה הלאומית. כן. היא הפסידה את העלייה, אתה זוכר, בדקה ה-90 של הליגה עם הפיתורים ש... אני מסתכל על כל החוכמולוגים שבנו השנה את הקבוצה, הם החלישו אותה ברמות שאתה לא מבין. היו צריכים לעשות עם פינצטה 2-3 שינויים ולעלות ליגה. הם קטסטרופה, הם חלשים, כל החוכמולוגים האלה שבאו לבני יהודה וחושבים שהמציאו את הכדורגל. כואב לי על האוהדים של בני יהודה. כמה שנים הם כבר בליגה הלאומית? זה אחת הקבוצות... שנה רביעית או חמישית. זאת קבוצת ליגת העל לכל דבר, עם אליפות, עם גביעים. תגידו, לאן לקחתם אותה? אז איפה הבעיה? כן, רבותיי, תמיד קדם. הבעיה שמי שבנה את הקבוצה הזאת, אין לו מושג בכדורגל. הלו, אהלן, דוד רוזנטל, וואלה, עורך הספורט של וואלה, אהלן, ערב טוב. מקווה לעבור לנימה יותר מפויסת. אגב, אני מסכים לגמרי עם החלק של בני יהודה. כן, אבל בוא נדבר באמת. מה, אתם הולכים לספורט אמריקאי עכשיו, רוני? כן, פוטבול. האמיתי. הרגע שיוני מחכה לו בקוצר רוח. מה שמפרנס את כל ארצות הברית. אני אוהב להזין לרוזנטל וקופמן. מבחינתי, רוזנטל ופרימו, שני הגדולים בהיסטוריה, אני מקשיב. 47-9 לדיטרויט בדאלאס. לחלוטין. בונה, דיטרויט, תמיד זה, אתה יודע, תמיד דיטרויט וקליבלנד, תמיד נראים לי כזה, אתה יודע, הם שם כי צריך. אז קליבלנד עדיין שם כי צריך, ואפילו למטה מזה, אבל דיטרויט היא באמת סנסציה, מה שעושה שם המאמן בן קמבל בשנים האחרונות, הוא יוצא דופן. אגב, יש צד טרגי לניצחון הזה, ניצחון עצום באמת, אבל הם איבדו את המנהיג ההגנה שלהם, את איידן האצ'ינסון, שחקן נפלא, שפשוט שבר את הרגל בקטע שפשוט, כן. אל תראו, אל תראו. ובאמת הם קבוצה, תזכיר לי את הפציעה של הקווטרבק של וושינגטון, ברח לי השם, נכון, כן, לורנס טיילור, אמר אני לעולם לא אצפה בסרטון הזה. זה פשוט, אתה יודע, הייתי במקרה במגרש אז בוושינגטון, באצטדיון, זה אחד הדברים, זה אחד הסיוטים שיש לצופי ספורט לחלוטין. זה רגע קשה. אגב, הפציעות האלה הרבה פעמים הן פחות גרועות, נניח, מפציעה בצולבת, אבל עדיין, הוויזואליה של הדבר הזה לא מניחה לך. בכל מקרה, אבל, באמת, דיטרויט סומנה, אגב, זה לא שהיא כזאת הפתעה, בשנה שעברה הם כמעט הגיעו לסופרבול, והם סומנו כאחת המועמדות, אבל עצם העובדה שהיא לא הפתעה, והיא מצליחה להגשים את הציפיות, זו כבר הפתעה. ראינו בצהריים אתמול את, בלונדון, את שיקגו ברס, מפרקים את ג'קסונוויל 35-16, תשמע, זה באמת, הם נראים טוב. תראה, קודם כל כן, זו פעם ראשונה, אגב, משנת 1956, שהברז רושמים 5 טאצ'דאונים התקפיים בשני משחקים ברציפות. אתה יודע, סטטיסטיקות אמריקאיות כאלה, אבל הן מעידות על משהו. זו קבוצה שמסורתית, היא התקפית גרועה מאוד, אבל משני עברי הכדור, גם מההתקפה וגם מההגנה, הם פשוט נפלאים. הזדמנות להקדיש לחברי אורן גרמן איזושהי... ברכת הצלחה לאורך כל הדרך. הפטריוטס, תשמע, מה שקורה במועדון הזה, הפסד חמישי ברציפות, אני לא זוכר אותם, אתה יודע, ואני באמת עוקב אחרי המשחק מה-70's עם כזה סטריק. תראה, זו קבוצה שאם לא הייתה מנצחת בסינסינטי, היינו מתחילים לדבר על אולי מאזן של 0-17, זו קבוצה רעה מאוד, יש להם הגנה לא רעה, אבל הנקודת אור היא שהם העלו אתמול לדרייק מיי, הקורטרבק שהם בחרו בדרפט האחרון, הוא זרק לשלושה טאצ'דאונים, שזה בערך מה שעשה ג'קובי בריסט, הפותח הקודם כל העונה,
אמנם זה היה בגרבג' ובאמת הניצחון של יוסטון לא היה מוטל בספק, אבל עדיין קוורטרבק של הפטריוטס שזורק לשלושה טאצ'דאונים זה לא היה שם מאז בריידי, אז אולי יש תקווה. בוא נלך לדרבי של הבלטווי. בולטימור מנצחת את וושינגטון. מה שצריך לקרות קרה, וושינגטון פתחה עם מאזן 4-1, בולטימור פתחה עם מאזן 0-2 ועכשיו היא כבר 4-2. בסוף בולטימור היא קבוצה יותר טובה. זאת אומרת, הבלוף של וושינגטון, אם לא התגלה עוד יתגלה, בולטימור היא קבוצה יותר טובה, היא משחקת בבית לא פשוט אגב, אבל היא עושה את שלה, 4 ניצחונות רצופים, והמומנטום ימשיך. כן, טמפה ביי מול ניו אורלינס. אז זהו, אז ניו אורלינס על הקצה השני של הסקאלה היא מפסיד רביעי ברציפות, אבל מה שמעניין זה בייקר מייפילד וטמפה ביי, שחקן שהיה בקליבלנד, נחשב גמור, הם בחרו אותו בדראפט, הם זרקו אותו כמו כל קורטרבק, הוא נכשל בקליבלנד, כמו שאמרת, הם שם כן צריכים להיות, והוא עושה עבודה נהדרת, הוא זרק שוב לארבעה טאצ'דאונים, בכלל ההתקפה של טמפה ביי מצוינת, השביטה את ניו אורלינס על 24-0 במחצית השנייה, ומה נגיד ומה נאמר, אתה יודע, הם היו לא רעים בשנה שעברה, והם די טובים השנה גם. תשמע, אני חושב שהקבוצות של ניו יורק, עוד פעם השנה, אתה יודע, זה באמת גם הג'יינטס, גם הג'טס, עוד פעם השנה, אתה יודע, שימו את העונה. קודם כל, לגבי, זה לא מפתיע לגבי שתי, אולי לגבי הג'טס זה טיפה מפתיע, ואגב, הג'טס הלילה נגד בפלו, ואם הם מנצחים, אז אתה יודע, אנחנו יכולים לדבר על איזשהו... זה עם גדול, זה עם גדול, כי בפלו ב-5-6 שנים האחרונות גדולה עלינו ממספרי ענק. תשמע, ג'וש אלן, חוץ מפטריק מהומס, אין קוורטרבק טוב ויציב כמו ג'וש אלן בליגה. אבל לג'וש אלן יש סופט ספוט שהגנה טובה, ולג'טס יש הגנה טובה, יכולים לעצור. ולך תדע, אתה יודע. אם אני אביא את מר גסטינו, אז תהיה הגנה טובה. כן, כן, הלכת קצת רחוק. כן. אבל בוא נדבר רגע על מה שקורה דרומה מניו יורק. בוא נדבר רגע על פילדלפיה, כי שם סיפור מעניין. פילדלפיה ניצחה אתמול בקושי את קליבלנד. המאמן שלהם, ניק סיריאני, בסיום עשה תנועת השתקה כזאת לקהל. הניצחון היה מאוד לא משכנע, דיברו על זה שאם הוא לא מנצח, הוא הולך הביתה. עצם העובדה שהם ניצחו 20-16 במשחק מחורבן, הופכת את סיריאני לעדיין, אפילו יותר מועמד להוציא, זאת אומרת, אל תתפלא אם השבוע או בשבוע הבא כבר נשמע שהוא בחוץ. הוא יודע שהוא בחוץ, הוא כבר עכשיו העביר את הטיפול לדבורה מהבנק, זה לא... יודע, הוא יודע שזה הסוף. כמה אתה יכול... תשמע, רגע לפני חורף בפילדלפיה שווה לך לעבור למערב. כן, מערב זה באמת זה, אבל אני שוב, אני מסתכל ואני כל פעם רואה את ה... את קו ההגנה של הקווטרבקים, את האופנסיב ליין, ואני חרד פשוט לאנשים האלה, לקווטרבקים, כי מגיעים אליהם, איך אומרים ביידיש, too easy. כן, כן, לגמרי, מכל עבר, יש איזושהי בעיה עם, אני חושב שגם בדרפטים האחרונים קצת אולי, יש איזשהו שילוב שגם יזניחו קצת את קו ההתקפה וגם מנסים באמת למצוא את הקוורטרבק המתאים, וכמו שאמרנו, זה שילוב של השניים, אם הקוורטרבק הוא לא מספיק טוב, קו ההתקפה לא מספיק טוב, ולהפך. ויש פה ירידה מאוד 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 גדולה ברמה משני הכיוונים, ורואים את זה, זה ניכר. רוזנטל, המון תודה. תודה, רוזנטל, תדע לך שאתה תותח. רוזנטל, שנה טובה, תודה רבה. לא, גם פרימו פה עדיין, איזה כיף. בוא נפרימו נשאר על הקו. כל חובבי הפוטבול. אני מקשיב לך, נשמה, אני אוהב אותך, אני מקשיב לך, הכל בסדר. כל חובבי הפוטבול כאן. ביי, חברים. באשר אתם, לילה שקט, רק שיהיה לנו לילה שקט. אמן, אמן. לכולנו, בכל המדינה. בוא נה, תוצאה מדהימה, פרימו במה שקורה בגלבוע. מה? 55-39. 16 לגליל אילון, אני רוצה להתקן על בני יהודה, סמל, השחקן הכי טוב של ראשון לציון, נחמיץ שער ריק, ראינו את זה. על הקורה. דקה אחרי זה קיבל אדום, אז לא רק שהוא לא עשה 1-0 לראשון, קיבל אדום מחצית שני הראשון ב10 שחקנים. ועדיין אני לא בטוח שבני יהודה תנצח. תנצח. זהו זה. אנחנו מסיימים, שימרו על עצמכם. ספורט, בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM.